חברים יקרים שלי וברוכים הבאים לפרק הראשון של העונה הרביעית של הפודקאסט לדבר ספרדית כמו מקומי. אז לי קוראים גיל ובטח כמו שאתם מכירים כבר משאר הפרקים מהעונות הקודמות, היום כל מה שאני עושה בחיים ביחד עם צוות המורים שלי זה ללמד אנשים ספרדית בעיקר לפני הטיול שלהם בדרום אמריקה. אז מי שהאזין לפרק האחרון של העונה הקודמת, הבטחתי לכם שבעונה הזאת אני הולך להביא לכם אורחים, לא סתם אורחים אלא אורחים מיוחדים, והיום איתי כאן באולפן שלנו אופיר פאר. אופיר מי שלא מכיר, את השם אולי אתם לא מכירים, אבל את מה שהוא עושה אתם בטוח מכירים, שזה קבוצת הפייסבוק וקבוצות הוואטסאפ והקהילה הגדולה הזאת והמטורפת הזאת שנקראת גרינגו. גרינגו למטיילים, גרינגו לדרום אמריקה, לקולומביה, למקסיקו, לארגנטינה, גרינגו לכל מדינה. בעצם היום הקבוצה הזאת זה מספר קבוצות שהן היום בפייסבוק וגם בוואטסאפ, ובקבוצה הזאת גם אופיר בעצמו נותן המון טיפים למטיילים, ובעיקר כבר מטיילים שהיו בדרום אמריקה, מטיילים שכבר היו בארגנטינה ושהיו בקולומביה, נותנים טיפים ועצות למטיילים שעתידים לטוס. אז כאן איתנו באולפן אופיר, ברוך הבא אופיר. כיף להיות פה, תודה שהזמנת אותי גיל. בכיף אחי היקר, מה שלומך? ברוך השם, הכל טוב. איזה כיף. דבר קטנה בהקדמה, זה גם אתר, זה הכל התחיל מאתר. וואלה, אז הכל התחיל מאתר. הכל התחיל מאתר. מה, לפני שהפייסבוק אחי? כן, כן, האתר עצמו, אני אספר טיפה על האתר, אבל האתר הוקם בשנת 2006. חברים, לפני שהיה אינטרנט היה לו אתר. הוא לא היה שלי, הוא לא היה שלי בתקופה הזאת. אוקיי, מעניין, מעניין. כבר אנחנו מגיעים לג'יוס, חברים. כן, הוא הוקם ב-2006, אני טיילתי בדרום אמריקה ב-2007-2008, והאתר היה אז, לא היה פייסבוק בדיוק, זה רק התחיל כזה, ובדרום אמריקה, תחשוב, טיילנו בלי פלאפונים. לא היה טלפונים, אחי, לא היה... תקלות ההזיה, לא... ב-2007 טיילת אמרת? כן, 2007-2008, ולא היה לך פייסבוק, התחיל הפייסבוק, הייתי בין הראשונים אולי שפתחו את הפרופיל, אבל בטח שלא היו קבוצות. לא היה פופולרי באותה מידה בכלל, כמו ש... כן, זה רק התחיל, ולא היו פלאפונים, היית צריך להתעדכן, דבר עם אמא בדרום אמריקה, היית נכנס למקום שהיום זה סוג של מוזיאון, נקרא אינטרנט קפה. וואלה. אני מניח שאתה לא ראית את זה בטיול שלך. לא אחי, אני הייתי לפני 4 שנים. לפני 4 שנים. כמו היום. אוקיי, אז תדמיין לך... אנשים בטלפון כמו כל החיים. אז תדמיין לך שאני ראיתי מציאות אחרת, שאנשים פשוט נכנסים לחדר עם משהו כמו 30 מחשבים, כל אחד יושב ליד מחשב, גולש באינטרנט, ומדבר עם אמא שלו בסקייפ. אוקיי, בטח זה גם היה עולה כסף. ברור, זה היה עולה לך איזה... ובטח לפר זמן. כן, כן, זה היה כזה, היית קונה את זה לחצי שעה או לשעה, לא זה סכומים גדולים, אבל לאורך הטיול זה מצטבר, כן? ובכל מקום שהיית מטייל ככה היית כאילו... סתם אני ממציא, מגיע ללימה, מחפש איפה הקפה אינטרנט המקומי, מגיע לשם. כן, כן, כן. ברמה שאפילו במורו היה איזה, כאילו תבין, מורו אי בודד, היה לך אינטרנט קפה, 30 מחשבים, אז היינו מדברים עם אמא שלנו, ולפעמים היה לך משעמם באיזה מקום, אז היינו משחקים כולם ביחד קונטר סטרייק, אחד נגד השני. מדהים. אז בתקופה ההיא, באמת גרינגו, אני לא הכרתי אותו לפני שטסתי לדרום אמריקה, אבל נחתתי בארגנטינה בבואנוס איירס. רגע, אז גרינגו, סליחה שאני זה, גרינגו הוא במקור לא היה שלך? הוא לא שלי, הוא לא שלי. הבנתי, סבבה, רק שנתחבר. כן. תכף תספר לנו גם איך זה הגיע להיות שלך. בסדר. אוקיי, אז אנחנו מקשיבים. אז כשהגעתי לשם, לבואנוס איירס, באמת, אז אתה מגיע, לא היה לי שמץ של דבר על דרום אמריקה. שם נחתת. שם נחתתי בבואנוס איירס, נחתתי באפריל 2007, וזה אחרי שדחיתי את הטיסה שלי, הייתי אמור לטוס בינואר. וואלה, למה נדחית? פחדתי. אומר לך האמת. אמיתי, חברים, גם אני... ברור, זה מפחיד לטוס לבד. טסת לבד או עם חברים? לבד. לבד, זה אחד המפחידים, מי שמצליח בחיים זה רק מי שפועל על פי הפחד, לא מי שלא מפחד, כי כולם מפחדים. מי מצליח? מי זה שפועל על פי הפחד. זה אומץ, לעשות על אף הפחד. נכון, אז באמת בינואר, אז אף אחד מהחברים שלי לא מחובר לדרום אמריקה, לא היה... נדה. חלק מהם, רובם לא עשו טיול גדול, השניים שעשו זה היה למזרח בכלל, אז נראה לי שזה משקף הרבה, אני רואה הרבה בקבוצות שאומרים, חברים לא זורמים איתי, או מחפשים שותפים. מדהים. אז דרך גרינגו בעצם... עכשיו שאני נזכר בזה, הכרתי את גרינגו בקטע של חיפוש שותפים, הכרתי מישהי לנחיתה רכה. אז דחיתי מינואר לאפריל, ובאמת נחיתה רכה עם בחורה נחמדה, וזהו, וכשהגעתי שם לארגנטינה, אני חשבתי בהתחלה גרינגו זה רק היה חיפוש שותפים.
פתאום הגעתי והראו לי, שומע, הוא מראה לך איפה את האטרקציות ואיפה לישון, וזה היה פשוט התנ"ך, אחי, זה היה כמו ערוץ אחד לחבר'ה שהם בני 60 היום. וואו, קודם כל, מטורף הסיפור, ואני רק אעצור ככה ואגיד לכם קודם כל מה זה נחיתה רכה, מה זה אומר נחיתה רכה למי שלא מכיר. נחיתה רכה זה בעצם זה לא באמת נחיתה שאתה נוחת פיזית ועל מזרון, אלא נחיתה שאתה כאילו נוחת עם בן אדם שקל לך להסתדר איתו, בן אדם שאתם ביחד באותה סירה מה שנקרא, שתוכלו להסתדר ביחד, שלא תגיע ותהיה מה שנקרא פעור. לגמרי. שיהיה לך ככה... תהיה פעור עם מישהו. שתהיה פעור עם מישהו, תהיו ביחד באותה סירה, באותה חרה, זה קצת מפחיד, איך זה לא מפחיד, מפחית מסף הלחץ שאתה עם בן אדם, אז זה ככה נחיתה רכה, זה אחלה דבר למי שנוחת ורוצה קצת כן להרגיש את הביטחון הזה, אז זה מה שזה עוזר. זה טוב, כי גם יש מי שיחלוק איתך את המונית, מי שיהיה איתך בזמן הטיסה, בכלל אם הצלחתם לתפוס אותה טיסה, אז נוחתים, מונית ביחד, ומה שהכי זכור לי מבואנוס איירס, שזה מתכתב עם הספרדית, זה שפשוט נחתתי והייתי בהלם, כאילו, לא מדברים אנגלית, רק ספרדית. זה באמת אחד הדברים שאני שומע מהמון אנשים, כשהם כבר, נדבר על זה המון בפודקאסט, שהם חושבים אולי, נכון אופיר, הם חושבים שזה לא הגיוני להם שלא מדברים אנגלית, כי אנשים רגילים לזה שכאן, בישראל, אוקיי, אתה לא מדבר אנגלית שוטף, כאילו אתה זה אמריקאי, אבל אתה יודע שאתה יכול לבוא לשוק ולדבר אנגלית עם המוכר, how much is the tomatoes, או עם המבטא אחר, אבל העיקר שמבינים אחד את השני. אנשים לא מבינים ששם זה נדיר מאוד למצוא אנשים שמדברים אנגלית, כי לא לומדים את זה בבית ספר, הם לא צריכים את זה, כי גם שם יש להם כל כך הרבה מדינות שמדברים שם ספרדית, אין להם כל כך הרבה צורך לדעת אנגלית. הם לא מנותקים אחד מהשני. גם מהבחינה הזאת, וגם כי החינוך שם פשוט המדינה קצת, כל המדינות שם קצת יותר עניות מישראל, אז גם אין שם כסף להביא מורים. שמע, יש איזה, אני מאמין שיש איזשהו אינטרס של הממשלה או משהו כזה, להשאיר את האנשים שלא ידעו אנגלית אולי. גם יכול להיות, אין לדעת. כי אתה רואה שם שכל הסדרות בטלוויזיה, נגיד חברים, אז הם קוראים לזה אמיגוס, ואתה מכיר את זה שיש את הדיבובים. הכל מדובב. הכל מדובב. כשאתה הולך לקולנוע, אתה רוצה לראות מהר ועצבני, אין, אתה לא שומע את, איך קוראים לשחקנים? ווין דיזל, אין ווין דיזל. אתה לא שומע את ווין דיזל באנגלית, חברים, אתם שומע את ווין דיזל מדובב לספרדית. כן, אז זה באמת, כאילו אנשים חושבים שאולי אנחנו מגזימים, לא, הוא מגזים, יש שם בטוח, הם מתעסקים בתיירות, אז הוא ידע קצת אנגלית. לגמרי, אנשים שומעים את זה ומטילים ספר, בטח אני אסתדר שם עם אנגלית. כן, גוגל טרנסלייט וכל זה, אז קודם כל, אני בתקופה שלי לא היה את הגוגל טרנסלייט ולא היה כלום. אז אני אספר קצת על החוויה שלי. תפאדל, אנחנו נשמח. ואחרי זה באמת נדבר על טיול עדכני של היום, איך זה מתבצע עם הפלאפונים. אז כשנחתתי בבואנוס איירס, באמת הכרתי את הבחורה שהגעתי איתה. איך קראו לה, אתה זוכר? אפריל. אפריל, ישראלית. ישראלית. אפריל. אפריל, דרך אגב, אפריל בספרדית אומרים, אתה זוכר איך אומרים? אבריל. אבריל, כלומר, במקום פי, כאילו אפריל, אז זה אימהות בספרדית, אבריל. זה גם החודש, כאילו, אבריל. כן. אז כשהגעתי לשם, אז מסתבר שהיה שם איזה בחור שטייל איתי בצבא, והוא הכיר עוד שני חבר'ה שעשו טיול כדורגל כזה. מה זה אומר? הם, כל עיר בדרום אמריקה הולכים למשחק כדורגל. איך קוראים לדרבי של בוקה... יש בוקה נגד ריבר. בוקה ריבר. כן, אז אני מדבר איתך, בוקה ריבר זה פינאץ. אני אומר לך, הם מכירים את הליגה הארגנטינאית ברמה של... ליגה ב' של ארגנטינה אפילו. טיול כדורגל. רק כדורגל. אוקיי. כל מקום, משחקים. ולא כל כך הסתדרתי איתם, להגיד לך את האמת, אבל כשהגעתי לבואנוס איירס, הרגשתי כל כך חסר אונים, שאתה כאילו, אתה לא מדבר, אתה לא יודע לאן ללכת כל כך, ואתה באמת מרגיש שאתה צריך את מישהו שיחזיק אותך ביד. לא ידעתי להזמין מונית. אני אומר, אני רוצה לנסוע עכשיו לאנשון, אני לא יודע להזמין מונית. זה לא כמו שהיום יש אובר, אולי מסתדרים. נכון. אז... אובר, אפליקציות אפילו כמו אובר, יש שם גם. כן. יש כל כך הרבה חלופות. כן, היום יש הרבה, יש לך את הפלאפון, זה קצת מקל, אבל אני אגיע למה גם, כאילו, לא להסתמך תמיד על הפלאפון. אז נורא בייס אותי. לעומת זאת, בחור אחר שהגיע איתי, קראו לו ניר, הוא הגיע, לא יודע, הוא לקח איתנו מונית להוסטל איתי ועם אפריל, הוא הגיע
דיבר ספרדית שוטפת, כאילו בתור אחד שלא יודע שום ספרדית, הוא נראה לי אחד שדובר שוטפת. כן, יכול להיות שהוא מחרטט, אבל תראו אותו מצליח לתקשר. כן, זה כמו שכזה, אתה אומר, הוא מדבר פרפקט, אתה לא מבין את השפה, אתה לא יודע. כן, מספיק בשביל לתקשר. כן, מה זה, אבל באמת שאלתי אותו, תגיד, מאיפה הספרדית שלך? כי ראיתי שהבן אדם עשה פה שיעורי בית. ואז הוא אמר לי, עשיתי קורס בספרדית. די. ואני כאילו, תופס את הראש כזה, איך הוא עשה ולא עשיתי. מה שנקרא מאלה של הלוואי והייתי יכול לחזור אחורה בזמן. לגמרי. תשמע, זה 3 חודשים ראשונים בטיול שאתה תכלס די מאבד אותו. ויצא לי לפגוש בחור בבואנוס איירס בהוסטל, שאחרי שבוע החליט שהוא חוזר הביתה. תבין, טייס לטיול אחרי צבא. יש כאלה לצערנו. אוכלים קאפה ו... אכלת קאפה, אומר לי, וואי, זה לא מה שחשבתי, והם לא מדברים ככה, ואני לא מסתדר פה, וזה מבאס. גם אני כשטיילתי... וגם אני אגב חשבתי ככה בהתחלה. לחזור. חשבתי לחזור, אמרתי, אולי עשיתי טעות, ובאמת, כי גם הייתי עם החבר הזה, ואתה עם אנשים גם שאתה לא משתגע עליהם, אבל יש להם איזה פור עליך, כי הם דיברו ספרדית, כן. ואתה לא יודע לאן ללכת. אז למזלי, פתאום הגיעו כמה חבר'ה חדשים להוסטל, טק, קמתי בבוקר, שומע, אנחנו נוסעים לאיגואסו. רוצה לבוא? איתנו? יאללה, באתי. ואמוס. איגואסו, ברזיל, היינו איזה 3 חודשים ביחד, השתנה לי הטיול, יצאתי מהבאסה, אבל באמת, לחבר את זה אליך, מי שיכול צריך ללמוד ספרדית, זה שדרוג מטורף. לגמרי. אתה כמה פעמים ביבשת? נכון. כמה פעמים היית בסך הכל? הייתי איזה 5-6 פעמים. טיול אחרון גדול שלי הייתי בקובה. די, אחי, גם נדבר על קובה. אני אהבתי על קובה. כן. מה זה אהבתי על קובה? כשאני הייתי שם לא כזה אהבתי, אבל כשחזרתי הבנתי שקובה מיוחדת. קובה מיוחדת, גם יש לי תלמיד עכשיו שהוא נמצא בקובה, הוא סיפר לי שם דברים מדהימים. מי שהאזין לא יודע אם האזנת אופיר, אבל יש לי בפודקאסט, בעונה הראשונה, בפרק השביעי, אני מדבר על איזשהו עוקץ שהוא קרא לי בקובה, הוא גם קרא לחברה שלי ממקסיקו בקובה, יש לי תלמיד בשם רונל, שקרא לו בדיוק אותו דבר, יש שם איזשהו עוקץ תיירים מאוד נפוץ, שאם אתה מכיר... ניסו לעקוץ אותי בקובה. מה קרה לך? מה היה לך? עם השטרות? או לא עם השטרות, גם יש את העניין, היום כבר ביטלו את זה, אבל פעם בקובה היה גם 2 סוגי מטבעות, אבל איזשהו עוקץ שהוא מאוד נפוץ, שבעצם אתה מגיע, אתה הולך ברחוב, מגיע מישהו מתחיל לדבר איתך, קצת לפלרטט איתך מאיפה אתה ואיזה פה ושם, ואז הוא מספר לך שיש באיזשהו מקום, באיזושהי מסעדה, איזושהי הנחות מטורפות, בגלל שיש בקובה יום חג, ואז הוא לוקח אותך למסעדה, והוא כבר מחייך פה. לא מכיר את זה, אבל זה נשמע טוב, נו. זה, כן, ובעצם הוא גורם לך, הוא יושב איתך במסעדה, מסביר לך למה דווקא היום צריך להזמין את הכל, כי היום יש הנחות, ומתחיל לספר לך שיש הופעות, ובוא תישאר, ובתכלס אתה איתו במסעדה, והוא מתחיל לאט לאט להזמין את כל התפריט, ואתה קולט שקודם כל אין שום הופעה, שאין שום יום חג, זה רק אתה והוא נמצאים שם, ואז כשאתה בא לקום, אז הוא אומר בעצם אתה כאילו רוצה לקום, כי אתה כבר מבין שמשהו פה מסריח, ואז כשאתה קם מהכיסא ורוצה ללכת, אתה מגלה שהמלצר או בעל הבית, לא משנה מי, הבעל של המסעדה, כוונה, אז הוא אומר לך, בוא, אתה צריך לשלם על הכל, ואז אחרי שאתה אומר לך לשלם על הכל, אתה בעצם מבין שזו איזושהי עקיצה של בעל המסעדה ביחד עם אותו בן אדם שלקח אותך מהרחוב למסעדה. כאילו גורם לך להזמין את הכל, כמובן שכל דבר שהם גורם לך להזמין זה במחיר פי 10 אולי מהמחיר המקורי. כי קובה מאוד מאוד זולה. מאוד, כאילו משקאות שם עולים שקל, אפילו לדעתי פחות. זה המחירים שם, זולה בטירוף. אבל בתור תייר יעלה לך כאילו 10 שקל, 20 שקל, 30, לא יודע בדיוק את המחירים, אבל פי כמה וכמה. ואז מזמין ועוד ועוד ועוד, ובעצם... מתי היית בקובה? הייתי לפני 4 שנים בקובה. כן. לא, בתקופה שלך עדיין היו 2 מטבעות. היו 2 מטבעות בקובה, כן. נכון. העניין הוא מי שלא מכיר, בקובה, אני אספר לכם, גם כמו שאופיר מכיר, יש את המטבע, לאחד קראו סאוסה, ולאחד קראו סאופה. נכון. אני חושב שיש אחד שהוא תמיד היה כמעט שווה לדולר. סאוסה. סאוסה זה היה שווה לדולר. אתה בא עם דולר, ועל כל דולר, אם אני זוכר נכון, אל תפסו אותה במספרים המדויקים, אבל אני חושב שעל כל דולר שהיית מביא לה, לעזותי אגב, זה לא דולר, זה היה יורו. הם עבדו שם עם יורו. אני זוכר גם וגם. אני זוכר שהיורו והדולר שווים אצלם אותו דבר. כן, כי יש להם... לא, היורו שווה יותר, כי הם פשוט ביחסים לא טובים עם ארצות הברית. אז
אז הדולר, הם סירבו לקבל את הדולר, או שנתנו לך שער מאוד גרוע. נכון, היו דברים גם כאלה, היו גם דברים כאלה, אני זוכר עכשיו. אנחנו כאילו, סאוסה היה כמו שער היורו. אבל טיפ-טיפה פחות, לא? פחות או יותר אותו דבר. והשני היה שווה עשירית ממנו. אני זוכר שזה היה חלקי 25. טוב, שמע, יש אינפלציות, יש... כן, בקיצור משהו הרבה פחות. והעניין הוא עכשיו, אם אתה רוצה קודם כל להמיר לכסף שלהם, אז אתה צריך לבוא עם היורו, עם הדולר, ואז אתה מקבל את הסאוסה, שזה המטבע שהוא קרוב בערך שלו ליורו, ואז אם אתה רוצה את המטבע של המקומיים, שזה המטבע של הקובנים, המקומיים, כן. שהוא נקרא סאופה, אתה צריך קודם כל להעביר מיורו לסאוסה, המרה אחת, ואז עוד המרה מסאוסה לסאופה. כן. והעניין, הוא לא יודע אם זה קרה לך, אבל שאתה יכול לבוא למסעדה, לשלם נגיד במטבע היקר, ולקבל עודף במטבע הזול. כן. קרה לך? לא, נראה לי שזה קרה בקטנה משהו כזה. בתור תייר אבל אתה לא אמור להתעסק יותר מדי עם ה-COP, עם הקופ, הם קוראים לזה. כן, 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 כן. אז אתה לא אמור לקבל אותו. אבל הקטע שהם מוקצים, ואז אתה משלם בסאוסה ומחזירה לך עודף הזאתי בפיצריה, לא משנה. אז אתה צריך לשים לב. ואז אתה אוכל סרטים, אתה רגע, אבל הבאת לי חצי כזה וחצי כזה, ואתה לא מבין מה זה מה, ואז היא אומרת לך כך, כאילו כבר אצלם הם חשבים את זה אוטומטי, אצלם זה כאילו, הם מביאים לך מספר מטבעות של זה, מספר מטבעות של זה, הם כבר בראש עושים את החישוב, אבל אתה בתור תייר, אתה רואה גם זה וגם זה, ואתה לא יודע באמת מה שווה מה. אז אני אספר לך איך ניסו לעקוץ אותי שם. איך ניסו לעקוץ אותך? הייתי עם כמה חברים, לקחנו מונית, וראו שאנחנו יצאנו מאיזה מועדון שם, בהוואנה, כן. אחלה, הוואנה. ראו שיצאנו מאיזה מועדון, שתינו קצת וזה, והם רואים שהם לא... זה נראה שאנחנו מה זה גרינגוז, כאילו, באמת, הם היו גם מבוגרים. בוא נסביר לאנשים שלא יודעים מה זה גרינגוז, מה זה המילה הזאת? אתה יודע? אני יודע מה זה המילה הזאת, בטח. אתה רוצה להסביר? בוא תגיד לי מה אתה יודע. אני מכיר גרינגו, תשמע, אני יכול גם להסביר לך את כל ההיסטוריה שלו, שזה מגיע מיוונית. תן לי בשני משפטים למה בדרום אמריקה קוראים לחבר'ה לבנים כמונו גרינגוס. תשמע, אני לא יודע למה, אבל אני יודע שזה קיים. אוקיי. גרינגו בעיקרון זה כינוי באמריקה הלטינית, בין אם זה בדרום אמריקה או מרכז אמריקה, כמובן שאמריקה הלטינית זה גם דרום אמריקה ומרכז אמריקה, וגרינגו זה כינוי לתייר, לרוב שלא יודע ספרדית, וגם לרוב לאמריקאים. כלומר, לרוב מי שמארצות הברית קוראים להם גרינגו. זה לפעמים גם, לרוב, לא תמיד, אבל לרוב זה גם כינוי גנאי. כאילו, זה לא מילה יפה לרוב לומר אותו לבן אדם. כאילו, אתה גרינגו. שמע, הייתה לי חברה מקומית, כן? הייתה קוראת לי גרינגו. הייתה אומרת, כן, הייתה אומרת, שמעת, הוא מגיע עם חברים שלו, ומגיע עם כמה גרינגוס, כאילו, זה לא בקטע של להעליב. זה פשוט להגיד, שמע, הם לא מפה. כן, תייר חוץ, כאילו, תייר. כן, כן. אז אולי באמת פעם זה היה אולי בקטע של גנאי, אבל מה המקור? מה המקור? אתה יודע מה המקור? אני חושב שזה קשור ליוונית, כי גריק, כאילו משהו כזה, לא? איפה אחי, אתה יודע, לטין אמריקה הם לא כאלה עמוקים. אז תזכיר לי אחי. אז אומרים שבתקופת אחת המלחמות הגיעו חיילים אמריקאים. משהו עם מקסיקו. יכול להיות שזה עם מקסיקו, אני לא זוכר איזו מלחמה בדיוק. והאמריקאים היו עם מדים ירוקים. ואז פשוט המקומים, אתה יודע, האנגלית שלהם שבורה. לגמרי. כנראה קלטו את המילה גרין זה ירוק, ואז התלבש להם גרין גו, כאילו אנחנו רוצים לסלק את החיילים. אז התחילו להגיד גרין גו. הבנתי. אז זה אחת הסברות, וזה, מההיכרות שלי עם דרום אמריקה, יש עוד כמה סברות, מההיכרות שלי עם המקומיים, זה נשמע מאוד מתאים להם. כן. בגלל זה גם לרוב גרינגו זה אומנם לכל תייר, אבל זה גם בעיקר לאמריקאים. כנראה בגלל הסיפור שאתה מספר עכשיו. אולי לאמריקאים, לבנים. כן. יש קטע חבר'ה לבנים, רואים שאנחנו פשוט לא שייכים. קולטים עליך שאתה תייר, בין אם זה במראה, ויותר מזה ברגע שאתה פותח את הפה וקולטים כאילו על המבטא שלך. אבל זה הפסיק להיות גנאי, באמת. חברה שלי גם הייתה אומרת לי כזה גרינגו וזה. מעניין. זה בקטנה כזה. או גנייצ'וק. גנייצ'וק, כן, זה לא מעליב, זה לא כאילו עכשיו כמו, היי, המניאק. זה כמו שאני אגיד לך, אשכנזי. וואו, אני חושב שזה מדויק, כי אשכנזי זה לא גנאי, אבל לפעמים מסתלבטים על מישהו, שמה הוא אשכנזי, זה כאילו בסתלבט. בדיוק. אהבתי את ההשוואה, איך נקרא? ההקבלה, אהבתי את ההקבלה, אחי. גדול. זה בדיוק כמו לומר אשכנזי.
זה בדיוק. אז בוא אני אחזור לסיפור שלי עם קובה, כן. אבל אגב, אם אתה רוצה לדבר על עוקצים, אני חושב שאני יכול לשלוף לך מלא עוקצים. יש את הקבוצות ואת הוואטסאפ, אני לא חושב שיש עוד בן אדם שקרא כל כך הרבה הודעות וואטסאפ כמוני, בהיסטוריה של דרום אמריקה. שמע, אם גרינגו זה מ-2006, צריך לספר לנו מתי זה הפך להיות שלך. הקבוצות וואטסאפ התחילו רק לפני זה, בתקופת הקורונה כזה, אני חושב שקראתי מעל 500,000 הודעות וואטסאפ של מטיילים בדרום אמריקה. אז אני ראיתי... הוא כבר מכיר את... נכון, היה גם לא מזמן, אני ראיתי... ביקשו משהו בפרו, ביקשו סים, שיחה, ואז... נגיע לזה אם אתה רוצה. יש הכל. וואלה, אחי, גם נעשה פרק, נזהיר את המאזינים שלנו. כן, אפשר לעשות פודקאסט רק עקיצות. אנחנו אולי נעשה גם פרק 2 ו3 פה עם אופיר. אז במסגרת אתה יודע, אני כותב את חלק מהתכנים באתר, עשיתי איזו כתבה של העוקצים בדרום אמריקה. וכיוונתי לדרום אמריקה, אז יש באמת הקטע הזה בארגנטינה עם השטרות. אז אולי... בארגנטינה עם השטרות. כן, זה אותו עוקץ, זה עוקץ נהגי מוניות ביבשת, באופן כללי. מה זה בעצם בארגנטינה? נראה לי מוכר לי, אחי. אז בוא מה? אני אספר לך. דבר. לא, רציתי לדעת אם אני נחש, אבל היה לי משהו דומה בקולומביה, לא, אני שלך, אחי. לדעתי זה משהו אוניברסלי בכל הנהגי מוניות. אוקיי. יש להם איזה קבוצת וואטסאפ משלהם, נראה לי. פואדה סר. אז בארגנטינה, אחד העוקצים, זה שתייר נוחת, הוא גרינגו לגמרי, הוא לא יודע ספרדית. גרינגו לחלוטין. זה כנראה הבן אדם שהכי קל לעקוץ ever. מטרה מסומנת, אחי, בום, רק לשדוד. בדיוק. לא פיזית, אלא לשאוב. תייר ישראלי שלא יודע ספרדית, שנוחת בבואנוס איירס, בלי ספרדית, בלי כלום. מטרה מסומנת. אחלה מטרה לנהג מונית. כלילה. אז מה שהם עושים... טרף קל. כן, ואז אפשר לשלם עם דולרים, כי הם יודעים שאתה הגעת, לא עשית עדיין קמביו. אז אתה יכול לשלם. קמביו זה צ'יינג', המרה. כן. בספרדית. נכון. אז הוא יודע שאתה עדיין עם דולרים, הוא אומר לך, אין בעיה, אתה יכול לעלות עם דולרים. בוא תשלם לי על הנסיעה. אתה מגיע, אתה עולה לנסיעה, הבאת לו שטר של $50, הוא כזה, הוא לוקח את הדולר, עושה לך איזו החלפה מהירה. הוא אומר לך, אין לי עודף ומחזיר לך את ה... לא. אוקיי. הוא עושה לך החלפה מהירה, אומר לך, שומע, הדולר הזה הוא מזויף. ואז אתה מסתכל וזה, הוא אומר לך, הנה, כך תראה, הוא מזויף. ובעצם הוא לקח את הדולר האמיתי שהיה לך, החליף זריז כמו איזה קוסם, איזה אומן חושים, הביא לך את המזויף שהיה לו בכיס, לקח את האמיתי שלך, ואומר לך, כך זה מזויף. בדיוק, יש להם שם איזה שוק שחור כזה של דולרים מזויפים, אז הוא פשוט לוקח דולר אמיתי שלך, עושה החלפה מהירה, קח בחזרה את $50 שלך, אתה אומר, אוי, סליחה. לא נעים לך, אתה כאילו, וואו, סליחה, ואתה כאילו, קח עוד אחד. בדיוק, קח עוד אחד. ואז עוד פעם, סתם לא. אז הוא קנה את $50 המזויף ב-10 פזו, שזה אולי שקל שם, אני לא יודע. היום כבר מטבע ארגנטינאי צנח וצנח. כן, אז בוא נגיד, הוא קונה את זה בשקל, ותוך שנייה וחצי הוא הפך את השקל הזה ל$50. כן. מטורף. כן. אני מכיר עוד משהו בקולומביה. דבר אליי. סיפר לי חבר שזה קרה לו, גם ישראלי, קראו לו בר, הכרתי אותו בבוגוטה, משהו מאוד דומה. מאוד מאוד, אותו עיקרון, אחי. הוא בא לו עם איזשהו שטר קולומביאני, באמת לא זוכר מה זה היה, איזה שטר, אבל שטר מאוד גדול. כאילו משהו, כמו נגיד 200 שקל, שטר עצום, אני מבחינת הערך שלו. הביא את זה לנהג מונית, ואז הנהג כזה כאילו מסתכל, גם אותו דבר, מכניס את זה לכיס משהו, ואז הוא מחליף את זה גם לשטר קולומביאני, אמיתי, פשוט בערך הרבה יותר נמוך. ומחזיר לו את השטר ביותר נמוך, ואומר לו, אין לי עודף, או משהו כזה. ואז הוא כאילו, הוא אומר, ואז אתה בעצם, אתה בטוח שהבאת לו שטר גדול כמו איזה, נגיד 200 שקל, ואז הוא מחזיר לך, פתאום מביא לך 100 שקל, או 50 שקל. הוא אומר לך, אין לי עודף, ואז אתה כאילו, אתה אפילו לא קולט את זה, ואתה באמת בטוח שהבאת לו את ה-50 או את ה-100. ואז בעצם הוא עקס עליך, זה חצי מהשטר. אז זה עוד עוקץ, פחות מתוחכם, אבל בכל זאת, כל שטר שנותנים לנהג, אז אפשר לצלם אותו לפני זה, יש מספר סידורי, ואז אם הוא בא לך בתלונות, אתה אומר לו, שמע... גדול. כן, מה, זה ידוע. חזק, היה מספר סידורי, יש לנו פה טיפים חריפים. אז אתה מצלם את זה לפני זה, לפני שאתה נותן לו את זה, אם הוא מחזיר לך שטר מזויף, אתה בודק את המספר סידורי, אומר לו, שמע, אני יודע שאתה מרמה אותי. גדול. צילמתי. מציג לו אח שלי, אני יודע שאתה פה ניסית לעקוץ אותי, בוא. אז זה בערך מה שקרה לי בקובה, עלינו למונית, הוריד אותנו בעוד מועדון, ואז שילמתי לו איזה, לא יודע, איזה 20 סאוסה, שזה היה שווה איזה 80 שקל. זה מלא. כן, ציפיתי לעודף. ציפית לעודף.
כן. ואז הוא אומר לי... אין נסיעות כאלה בדרום אמריקה ב-80 שקל במונית, זה לא הגיוני, זה אמור להיות הרבה הרבה יותר זול. שתבינו. שמע, קובה יחסית יקרה כשמתנהלים עם הסה-עושה הזה. אתה עם הסה-עושה שזה מטבע של תארים? כן. כן, אולי זה היה 15, יודע מה, אל תפוס אותי במילה, יכול להיות שזה היה 15, הוא הביא אותנו מהוואנה הישנה לחדשה, כל זה. אוקיי. בסדר, 15. יאללה. ואז הבאתי לו באמת איזה שטר של איזה 20 סה-עושה, ואז הוא עושה לי כזה, אני קולט שהוא עושה איזה משהו. די. קלטתי שהוא התעכב קצת, ואז הוא אומר לי, לא, הבאת לי סאו-פי. סאופה. סאופה. כן. כאילו הבאתי לו במקום 60 שקל, ב-60 של המטבע ההוא, 30 של המטבע היותר עם הערך הנמוך. כן. כי יש שם שתי מטבעות, אנחנו מזכירים לכם. כן, אז במקום שהבאתי לו 60 שקל, הוא אומר לי שהבאתי לו 6 שקל, 6 שקלים. כן, כלומר אותו מספר, אבל בערך הרבה יותר נמוך. כן, עכשיו שאני מכיר את העוקץ הזה, כי עשיתי את הכתבה על ארגנטינה, הרי אני מכיר את העוקצים. אז זה לא בטיול הראשון שלך. לא, קובה היה לפני איזה 2-3. הבנתי. אז אתה יודע, כבר אני לא איזה, הוא פשוט ראה שאנחנו שתינו קצת. כן. ואז יצאתי עליו בספרדית, אמרתי לו כזה, yo vi que tú cambiaste los billetes, quieres que yo llamo a policía, tú vas a cárcel, טה-טה-טה. הוא אמר לו, ראיתי שהחלפת את השטרות, מה עוד היה שמה? אני הולך להתקשר למשטרה. כן, אני הולך להתקשר למשטרה, אתה רוצה להיכנס לכלא. עכשיו, גם בקובה, הם מאוד מפחדים. בקובה, מי שלא יודע, אין שם, אמנם יש עקיצות על ימין ועל שמאל, אבל מבחינת פשעים, הם מאוד מפחדים במשטר. כלומר, נדיר שישדדו אותך פיזית, נדיר שיאיימו אליך עם אקדח או סכין, נדיר שמישהו יעשה משהו אסור מבחינת כאילו פיזית. הם מאוד מפחדים מהמשטרה, כי הם יודעים שהתיירים בעצם נותנים להם שם את הכל. לגמרי, לגמרי. איך שאתה אומר לבן אדם פוליסיה הזה, הוא משתתק, כי באמת יש שם פחד מאוד גדול מהרשויות. אז איך שאמרתי לו... קובה מאוד בטוחה מהתחום הזה, שאתה יכול ללכת ברחוב ולא יעשו לך משהו. לגמרי, לגמרי. הרגשתי שם ממש בטוח, באמת, אחת המדינות שהרגשתי בהן הכי בטוח. מדהים. בקיצור, אני אומר לו, yo vi que cambiaste las billetes, yo voy a llamar a policía, טה-טה-טה, ואז הוא הבין שהוא נפל פה, כאילו, אחד מהם הוא לא שיקור, והוא אומר לי, פרדון, כזה, לא סיינטו, פרדון, הביא לי בחזרה את הכסף, ואמרתי לו, לא, אני עדיין רוצה לשלם, כאילו, החזיר לי את העודף כמו שצריך. אבל עם הערנות שלי פשוט מנעתי עוקץ של איזה 15 סאוסה, 60 שקל כזה. מדהים, זה גם עוקץ, זה גם התחושה הזאת שאתה בבאסה, אחרי שאתה מרגיש קוסם מקוזיין אותי, זה לא שווה כלום. כן, שמע, העברתי את זה על סדר היום, זה האמת היא הצחיק אותי, זה היה לי נחמד, שהשתמשתי בידע שלי שקראתי בגרינגו, וערכתי אותו, שהשתמשתי בזה אשכרה בטיול וזה עזר לי, כי יכול להיות שלא הייתי עושה את זה. כן, חברים, יש פה בן אדם שכמו שהוא אמר, הוא שנים מתעסק בזה, באמת כל הטיפים שאתם תקבלו פה זה נטו מניסיון של בן אדם שהיה שם 5 פעמים אמרנו, ותכף גם נשאל אותך כמה פעמים הייתה כל טיול, אבל כל הטיפים שתשמעו פה זה באמת מניסיון, לא רק שלו, של עשרות אלפים, לא מאות אלפי, אני כבר לא יודע, מטיילים שהוא הכיר בין אם זה ברשתות ובין אם זה פנים מול פנים. אז רגע, אז פעם ראשונה טיילת כמה? 10 חודשים אמרת שנה? משהו כמו כמעט שנה. כמעט שנה בפעם הראשונה, מדהים. ב-2007. ב-2007-2008. 2007-2008, חזרת לארץ. כן, חזרתי לארץ. פעם שנייה הייתה איזה 3 שנים אחרי זה. 3 שנים אחרי זה, 2010 אנחנו מדברים. 2011, חופשת סמסטר בתואר. מה למדת? הנדסת תעשייה וניהול. מדהים. ממש, מצאתי עבודה בהייטק יחסית מהר. תכף הוא גם מספר לנו מה הוא עשה לפני, חצי משרה. אם זה כזה, אני לא יודע אם זה כזה מעניין, אבל בכל מקרה, טסתי פעם שנייה לקולומביה. ב-2011. ב-2011. בפעם הראשונה היית בקולומביה. הייתי בקולומביה. עברת שם, אז כנראה התאהבת בקולומביה. כן, מאוד אהבתי את קולומביה. אני מאוד היה, אני קצת חוזר לטיול הראשון, כי שוב, יש המון חוויות מהטיול הראשון. אין ספור. אין ספור. ואתה יודע, אנחנו פה על הספרדית והכל, אז אני סיפרתי שאחד הדברים שביעשו אותי בהתחלה, זה חוסר ידיעת השפה. חוסר תקשורת. כי אתה לפעמים תלוי באנשים שאתה לא ממש רוצה להיות איתם, שזה בסה. כן. באת ליהנות וזה, אתה תקוע עם איזה 2 חבר'ה שאתה לא מת עליהם, אבל הם יודעים להזמין מונית ואתה לא. כן, אתה רוצה להיות איתם, לא כי כיף לך כל כך איתם, כי... תלות. איזושהי בדיוק, תלות. זה היה ככה בטיול הראשון שלך. בהתחלה.
אחרי זה המשכתי משם לברזיל, כבר למדתי קצת פורטוגזית, הייתי בברזיל 3 חודשים, משם המשכתי לקולומביה. ובקולומביה, קודם כל ברזיל, מדינה היחידה שעזבתי וממש בכיתי שאני עוזב אותה. וואלה. כן, ממש. ברזיל, האנשים נכנסו לי ללב. אני גם, כל הטיול שלי התבסס בעיקר על כאילו להכיר את המקומיים. היה לי איזה קטע כזה לפני הטיול, שנורא רציתי להכיר איך מקומיים חיים. לא יודע אם עוד יש את זה לאנשים, פשוט עניין אותי איך נראה בית של כל מקומי בכל מדינה. אחד המעניין, יש לי חברה מקסיקנית, כל פעמים אמרתי לה, צלמי לי את הבית שלך, אני רוצה לראות איך נראה בית מקסיקני. זהו. זה אחד המעניינים. אוקיי, אז חשבתי שזה רק אני. לא, זה לא, כל מי שמאזין לפודקאסט הזה, רובם היו גם רוצים לדעת איך נראה בית של מקומי. אז ממש, היה חשוב לי לדעת איך נראה בית של מקומיים בכל מקום. אחי, יש להם תנור, איך הם חיים, אחי? לגמרי, מה הולך שם? כן. גם להם יש כזה שניצלים בשישי, כן. איך זה עובד? אז מאוד סקרן אותי, ובאמת כל הטיול שלי, אני פחות כזה הייתי עם ישראלים, כן ראיתי ישראלים, אבל נורא, איך אומרים, כובד המשקל של הטיול שלי הלך לכיוון המקומיים. ובקולומביה הכרתי 2 חבר'ה נורווגים, שהכירו לי אפליקציה, אתר, זה היה בזמנו אתר, שנקרא Couchsurfing. באיזה שנה זה היה? 2008. כבר אז זה היה Couchsurfing, מי שלא מכיר, רוצה לספר לנו מה זה האפליקציה הזאת, או היום זה אפליקציה, מה לא טועה? היום הם כבר ברמת אפליקציה, אז זה היה אתר. כן, שתבין שעברו, כתבתי גם לאוהד ונצ'רס, שהוא עשה על זה לאחרונה סרטון, על האפליקציה שמשדרגת את הטיול, אז אני כותב לו, שמע, לא דמיינתי שאתר שהכרתי כבר ב-2008, בשנת 23, יעשו מזה... עדיין בועט, חי ובועט. כן, שב-23 כאילו בלוגר יעשה על זה איזשהו סרטון, כאילו תראו איזה משהו מהפכני, כן? הוא קרא לזה מהפכני, כן. כאילו... כי לרוב האנשים לא מכירים, בשביל רוב האנשים זה באמת מהפכני, כשאתה מגלה את זה בפעם הראשונה. כן, אז... אגב, זה הרבה יחסי ציבור של האתר והאפליקציה, הם תמיד כל שנה שולחים לי הודעה, בוא תתרום לנו כסף, כי הם אף פעם לא הצליחו להרוויח מזה. יאללה, אחי, אולי יום אחד נביא גם את בעלים של Couchsurfing לפה. יכול להיות. אז באמת, הכרתי בקולומביה את ה-Couchsurfing, או אפילו בברזיל כבר הכרתי. בואו רגע נספר למאזינים מה זה Couchsurfing, למי שלא מכיר. זה אפליקציה ש-Couchsurfing נקרא גלישת ספות, בעצם מקומי, בכל מקום, מציע לך לישון על הספה שלו. בדיוק. זה כל הסיפור. במשפט אחד מחברת בין מטיילים לבין מקומים. כן, אתה מטייל עכשיו בקולומביה, יש כמה חבר'ה מוכנים לתת לך ספה, מה יוצא להם מזה? להכיר אותך. מכירים, חילופי שפות. בדיוק. אז יש להם גם מפגשים כאלה של הקהילות, יש קהילות Couchsurfing בכל מקום. שהם נפגשים, וכזה כולם, זה כאילו המקומיים, וכל אחד מביא את התייר שהם התחברו איתו. גדול. ורושמים עליך חוות דעת איך היית כאורח. כן, כדי שיהיה לך קל להשיג, כדי שיאשרו אותך עוד בתים. כן. כלומר, כי אתה יכול בתור תייר לפרסם שם את עצמך, אבל לא בטוח שאנשים ירצו לקבל אותך לבית שלהם. נכון. אבל שיש לך יותר reviews, אופיניונס, מה שנקרא חוות דעת, אופיניון הזה בספרדית, אז יותר סיכוי שיאשרו אותך. נכון. או שיאשרו אותך איפה שאתה רוצה. נכון, אז אם נגיד הגעת לבוגוטה, ואתה מחפש באמת עכשיו להתארח אצל מישהו. להתארח אצל איזה קרלוס. אצל קרלוס, אצל נטליה, אצל כל מיני כאלה. אז באמת חשוב שיהיו לך כמה חוות דעת טובות, בתור מארח או בתור אורח. אז התחלתי באמת לצבור כזה חוות דעת טובות, והכרתי מקומית בבוגוטה. והלכת אליה? הלכתי אליה. לביתה? עשו כעסה? זה לא בדיוק כאילו מתחיל ככה. קודם כל אתה נפגש באיזה בית קפה, רואים. כן, לא תכניס אותך הביתה כזה. בודקים התכנות. התכנות. בדיוק, אתה יושב בבית קפה ומדברים, ואם יש זרימה, הכל טוב, רואה שאתה בן אדם נורמלי. כנס בפתח דלתי. בדיוק. אז היא הייתה וטרינרית, גרה עם ההורים שלה באיזה מושב כזה ליד בוגוטה. מושב ליד בוגוטה. פואבלו. כן, לגמרי. פואבלו זה כפר בספרדית. נכון. בקיצור, אז הגעתי לשם, היא ערכה אותי אצלה בכפר, כפר קטן, שעה מבוגוטה בערך. וואו, אתה זוכר את השם שלו? קוטה. קוטה, לא מכיר. כן, משהו קטן, מדבר איתך איזה שכונה בראשון כזה אולי. ובאמת הייתי שם איזה 3 ימים עם ההורים שלה, האחים שלה. בן כמה היית אז?
אז הייתי בן 25, 4 ואנחנו כזה, מדברים על הטיול הראשון שלך? על הטיול הראשון. וואלה, כבר בטיול הראשון שלו הכיר את קאוץ' סרפינג, למרות שבקושי אנשים ידעו מה זה אינטרנט, אחי. כן, כי, שמע, אני בטיול הראשון באמת הסתובבתי עם חבר'ה, וכאילו, אתה מתערבב עם אירופאים, וכל מיני אנשים מכל העולם. אתה מכיר דברים שונים. כן, הם פשוט הטיול שלהם שונה אתה לא לגמרי. נשאר מקובע. נכון, אתה לא הולך להוסטלים ישראלים רק, למרות שהייתי, אבל אתה גם פתוח להכיר חבר'ה אחרים, גם אם הם לא מדברים את השפת אם שלך, ואני מאוד נהניתי מהאינטראקציה שלי עם אירופאים. אולי אתה, כאילו, איך החוויית טיול שלך הייתה? אם יצא לך אירופאים, ישראלים, מה אתה מעדיף? אין לי איזושהי העדפה אירופאים, ישראלים, פשוט הרבה פעמים הייתי כאן מקומיים. לא כי אני שונא ישראלים או משהו כזה, כי בסופו של דבר כשאתה טס ליבשת שנמצאת בצד השני של העולם, אתה באמת רוצה להכיר תרבות שונה. כי ישראלים ולתרבות הישראלית יש לי מספיק פה. אני יכול ללמד את כולם. כולם יכולים ללמד אותי, אנחנו מכירים את זה מספיק טוב. אבל כשאתה טס בעצם ליבשת השנייה, לצד שני, אתה כן רוצה להכיר תרבות מקומית. אני אישית מאוד אהבתי את המקומיים, ככה, כמו שאתה אמרת, לראות איך הם חיים, איך הם מדברים, מה המנהגים שלהם. זה מבחינת ככה היה הטיול שלי ברובו. אני זוכר שהגעתי לנטליה הביתה, אז בקוטה. בקוטה, אוקיי. שזה שם מבוגוטה, אז זה כזה כמו בית במושב, יש להם 2 קומות, 2 קומות, אז כל הקומה העליונה שלה, כי האחים שלה כזה כבר גדולים ועזבו, ואני זוכר שאמרה לי, טוב, זה החדר שלך, ובחדר אתה רואה שם תמונות של ישו, מריה, ואני זוכר שפשוט הורדתי את כל התמונות, לא יכלתי לישון עם הדברים האלה. לא היה לאכפת לנטליה ולהורים שלה שאתה מחרב את הבית? אני חושב שהם הבינו אחר כך, כאילו, בטח היה להם מוזר שהאורח הוריד את התמונות. זהו, זה יכול להיות מעשה שלא... כן. לא נראה להם לגיטימי אולי. כן, אבל נטליה הבינה, הסברתי לה שאני קצת קשה לי כיהודי לישון בחדר שישו מסתכל עליי. הבנתי. אז זה סיפור נחמד כזה להכיר את המקומיים. מטורף. כמה זמן ישנת אצל נטליה? 3 לילות בערך. 3 לילות. והיינו בקשר שנים אחר כך. היום כבר לא? היום היא כבר התחתנה, יש לה ילדים. היא בסיפור אחר. כן, כן, היא באיזשהו שלב אמרה לי שבעלה כבר לא כל כך אוהב שהיא מדברת עם... לא לגוסטה. כן, אתה יודע, גבר קולומביאני טיפוסי, אבל בסדר, מכבד אותו. כן. אז אני גם כמוך, נורא אהבתי להתחבר למקומיים, וכשהגעתי לקולומביה, לא ידעתי ספרדית עדיין. בפעם הראשונה אנחנו מדברים על... כן, בפעם הראשונה, כי הגעתי בדיוק מברזיל, דיברתי קצת פורטוגזית, והיה קצת בעייתי, אבל באמת שאתה מתחיל כזה להכיר את המקומיים, וזה, תוך איזה חודש ככה, כבר התחלתי קצת ספרדית, חודש, אולי חודשיים, וזהו, מרגע שנפתחת לך ספרדית, שנייה, מרגע שנפתחת לך ספרדית, המחסום שפה הזה, טיול אחר לגמרי. אין מה להשוות בכלל. לפני ואחרי. לפני ואחרי לגמרי. רוב האנשים מכירים רק את הלפני. אוי, זה עצוב, זה עצוב. תקשיב, ישבתי בבית קפה, אתה יודע, אני לפעמים אוהב, בבר, סליחה. אני אוהב כזה... פה שם? בגבעתיים. לא, פה, ליד הבית שלי. ואני אוהב כזה לדבר קצת עם חבר'ה צעירים. זה בסדר שאני... כן, לא, ברור, רציתי לראות שאתה בפריים, אחי. אתה בפריים, הכל טוב, אתה יכול חופשי. אז לפעמים אני כזה אוהב לי קצת לדבר עם החבר'ה הצעירים שחוזרים מדרום אמריקה. אז אם אני רואה איזה מלצרית עכשיו בבר, אז אני שואל אותה מה קורה, מה עשית אחרי צבא, טיילת, מכירה את גרינגו, אז אני אוהב קשקש כזה, לראות לקבל פידבק מהשטח. כן. אז אחת המלצריות, שואלת, מה, היית בדרום אמריקה? כן, הייתי איזה 9 חודשים או חצי שנה, אמרה לי. אני אומר, וואו, בטח ספרדית שלך טורפת. אז היא אומרת לי, כן, קומסי קומסה. אוי ואי ואי. זה בצרפתית, מי שלא יודע. לא היו לי מילים. כן. לא היה לי, באמת. רוב האנשים באמת, גם האנשים שמאזינים לפה, אמנם זה קשה להגיד את זה, אבל רוב האנשים לעולם לא יחוו טיול שהוא אחרת לגמרי, זה כמו פשוט לא יבינו מה זה טיול כשאתה באמת מכיר מקומים, ואתה תלוי אך ורק בעצמך,
ולא צריך להיות תלוי באנשים אחרים, ואתה הולך לאן שבא לך ואתה חופשי, וכן, עצוב. רוב האנשים ככה. ובמקרה שלי גם טיול בלי פלאפון. טיול גם, אז זה בכלל היה אחרת. אתה יודע מה זה? זה כאילו אתה נכנס להוסטל, של ישראלים גם, ותוך 10 דקות בערך, אתה כבר נהיה חבר של כולם. אתה נכנס לסלון, משחקים קלפים, לא יודע איך זה היום בדיוק, מנחש ראיתי, יצא לי להיכנס לאיזה 2 או 3 הוסטלים כאלה. מי שלא יודע חברים, כשאנחנו אומרים הוסטלים של ישראלים, זה באמת הוסטלים, וכשאנחנו אומרים ישראלים, אנחנו מתכוונים לזה, שאתה נכנס ורשום לך בעברית, למשל, ברוך הבא, או רשום לך בעברית כמו ללילה, או איפה יש מכבסה, ובקבלה מדברים איתך עברית. בין אם זה מישהו מקומי שהוא כבר למד עברית אחרי כל כך הרבה ישראלים שבאו, כן. בין אם זה איזה פשוט ישראלי שעובד שם, וכן, הכל ישראלים. למי שלא יודע ספרדית, זה סבבה. למי שנאלץ להיות תלוי באחרים, זה כן, זה אחלה אופציה. אבל למי שלא יודע, למי שמדבר ספרדית, לרוב אין לו מה לחפש במקומות האלה. שמע, יכול להיות שאתה יודע ספרדית ואתה כן רוצה קצת חבר'ה ישראלים, אין בעיה עם זה. נכון. אבל מה שאמרתי זה שפשוט אני זוכר שכשהגעתי לבואנוס איירס, נגיד, ונחתתי בהוסטל שנקרא אסטוריל, שהוא עדיין קיים, אחלה הוסטל. מוכר לי, זה הוסטל שהרבה ישראלים הולכים אליו? הרבה, הוא עדיין מאוד פופולרי, ואני נחתתי שם. עד היום עדיין פופולרי, איזה קטע אחי, כאילו כמעט 20 שנה, והוא עדיין חי ובוא את ההוסטל. 15 שנה, אבל כן, מאז שהייתי, וכן, אחלה הוסטל, למה שיסגר? והייתי, נכנסתי... כל היום שומעים על עסקים נסגרים, על הקורונה. אז הוא יחזיק. והרבה הוסטלים, אגב, טובים, נשארו. מהתקופה שלי. מדבר לכם מלפני 15 שנה. אוקיי. הרבה פתוחים עדיין. יש גם אלה שפחות טובים, נסגרו, אין מה לעשות. כן. וכשטיילת בלי פלאפון, אז היית נכנס להוסטל, לסלון, אני זוכר, נכנסתי להיסטוריל, היה כזה איזה עמדת טלוויזיה, רואים חברים, כל הזמן חברים שודר. לא יודע אם זה היום ככה, אבל כל הזמן שודר. והיה פלייסטיישן כזה בקטנה, וקלפים, ובעיקר יושבים ומדברים. וזה היה תענוג. תוך שנייה הכרת מלא חברים. אני התחלתי את הטיול שלי עם איזה 50 חברים בפייסבוק, סיימתי עם איזה 600. די. לא יודע אם היום עדיין מוסיפים חברים בפייסבוק. תעשה לי עוקב בטיקטוק. כן. וואלה, אז בפעם השנייה נחת, בטיול השני שלך נחתת בקולומביה. אז יפה, אז התחלתי ארגנטינה. אז אנחנו עכשיו בטיסה הראשונה שלך, עשית ארגנטינה, אחרי זה ברזיל? כן. ואז מברזיל טיסה לקולומביה. כן. טיסה לקולומביה, כמה זמן היית בקולומביה? קולומביה הייתי חודשיים. חודשיים, ואז פרו. ואז פרו. נחיתה בלימה. כן. אוקיי. אחלה לימה. כן, אז נחתתי בלימה, והיה... כבר אתה קצת מגיע יותר משופשף עם ספרדית, כי כבר עברת כמה דברים בקולומביה, ופרו באמת לא ציפיתי מהמדינה הזאת להרבה, במיוחד אחרי שאתה מגיע מקולומביה ומברזיל. בכלל מדינה מטורפת. שמע, אתה אומר... ברזיל לא הייתי, אבל קולומביה מטורפת. אז ברזיל וקולומביה, כאילו חשבתי שכבר עשים מאחוריי, ווואלה, זהו, מפה זה רק הולך ויורד. וככל שאני מטייל יותר והספרדית שלי משתפרת, אז בעצם אתה עוד ועוד נהנה. אתה מגלה כאילו כזה דברים חדשים שאפשר לעשות, מתחבר יותר למקומיים, וגם אחותי הצטרפה אלינו בפרו, היה נחמד. אחת הערים כאילו הכי מרכזיות שמגיעים בפרו זה קוסקו, רק קוסקו הייתי חודש. אחלה קוסקו, אני גם הייתי בדיוק חודש בקוסקו. וואלה. כן, באיזה הוסטל היית? לוצרנה. לא. הוא עוד קיים, אגב. לוצרנה. הוא עוד קיים. אוקיי. והיה ממש אחלה, וריקודי סלסה, ומסיבות, ועשינו שם את הרפטינג. צ'אנגו היה אז? לא, היה משהו, היה מאמה אפריקה. מוכר לי השם מאמה אפריקה. צ'אנגו, כנראה אחד המועדונים שהחליפו את השמות, אתה יודע, זה מתחלף. כן. היו מועדונים טובים. צ'אנגו, מי שלא מכיר, זה מועדון מאוד מאוד מפורסם בקוסקו. כל מי שמגיע לשם הולך לו צ'אנגו, זה כאילו המועדון, אמנם יש הרבה מועדונים, אבל לא המרכז הוא הכי מוכר. הוא גם חם שם בטירוף, כאילו בצ'אנגו. אתה היית שם בטח, אני מניח. אני לא זוכר אם קראו לזה צ'אנגו, אבל אני כן זוכר בפעמים הבאות היית בפרו אחרי זה? לא, מת לחזור. אבל אתה בטח מכיר מהקבוצות.
כן, אני יודע שיש את הצ'אנגו. הוא גם למרות שהוא לא היה שם, בגלל שהוא כבר כל כך בקבוצות בפייסבוק ובוואטסאפ, אז הוא מכיר את הצ'אנגו. כן, מכיר, אני לא יודע מה ההתלהבות הגדולה ממנו. אני גם לא, כי הוא היחידי שנורמלי. זה הקטע, כן? הוא לא כזה טוב, אחי, אבל הוא הכי טוב שיש. הוא לא הכי טוב, הוא לא פצצה, הוא פשוט הכי טוב שיש. אני זוכר לא מתוך הרבה אופציות. אז זה הקטע. אני זוכר שהיה לנו היה מאמה אפריקה, ומה שאני זוכר, היה עוד מועדון, שהיית נכנס, ומלא מלא פירואניות, צובטות אותך. וואלה. זה לא קיים היום? צובטות בכניסה? צובטות. איך שאתה מגיע, קולטות שאתה גרינגו כזה, צובטות אותך. לא. ככה, מוזר לי. כמו... רק אני. כן, אז היה מועדון בקוסקו. אותך? כן, צובטות בקטע של בוא תתחיל איתי, אתה חמוד. אוקיי. אז, שמע, היום בעידן שזה התפתח כבר, אתה יודע, מיטו, כל הסיפור הזה, לפני 15 שנה, זה עוד מציאות... היה אפשרי. כן, מציאות שונה, אבל באמת היה מועדון בקוסקו, שהיית נכנס וצובטות אותך, בקטע מוזר, זה לא קורה לך בחיים. ומקוסקו אחרי זה המשכתי לבוליביה, ושם קרה משהו מעניין באוטובוס. אוקיי. רגע, מקוסקו אוטובוס לבוליביה. כן, ללפז. מדהים. כנראה, פז הוא הבירה של... כן, כנראה שעברנו בעוד איזה מקום כזה בדרך, אני לא זוכר בדיוק, אבל היה איזה אוטובוס היה אמור לקחת 20 שעות, אוקיי. אוקיי? אז נוסעים, עכשיו מי שלא מכיר, תמיד שנוסעים באוטובוס מפרו לבוליביה, יש הפגנות, כל מיני כאלה, עוצרים אותך, את האוטובוס. כל שנים על גבי שנים הפגנות. לגמרי, מהתקופה שלי יש הפגנות. כמה צ'ולות חוסמות את הכביש, לשבור את הראש. אז עצרנו באמת באיזה נקודה, בין פרו לבוליביה, ובאוטובוס התחברתי עם עוד איזה תיירת מאירופה, אירופאית, ווואלה, אנחנו עכשיו כבר איזה 15 שעות, 20 שעות באוטובוס, והוא פשוט עצר. ואומרים לך, לא יודעים מתי הולכים לחדש התנועה. ואיזה אחד מקומי, פרואני או בוליביאני, כזה מתחיל לדבר איתנו, אומר, שומעים, דוד שלי וחברים שלו גרים פה באזור, אנחנו יכולים פשוט לקחת טנדר איתו ולהתקדם. אני אקח אתכם עד ללפז. שמע, נשמע מצוין, וואלה, בחור נחמד וזה, אנחנו לא יודעים. הסיפור הזה הולך להיגמר בטוב או לא. ואז אחת התיירות או המקומיות אומרת לי, תקשיב, אני מבינה ספרדית, ואני שמעתי את התוכנית של הבחור הזה. אוקיי. הם מתכננים לקחת אותך ואת הבחורה שאיתך, מאירופה. האירופאית, לשדוד אתכם ולזרוק אתכם איפשהו. מי שלא מכיר חברים, הדברים האלה קורים. קורים. זה יכול לקרות, באמת. אני הכרתי אנשים שזה קרה להם. הכרתי אותם בטיול שלי, ראיתי אותם אנשים כאלה. אז זה היה קורה לי גם. מזלי שהייתה איזו אישה באמת מבוגרת כזאתי, אני לא זוכר בדיוק היא אירופאית וזה, אבל היא לא הייתה מקומית. איזה קטע. והיא אומרת לי, תקשיב, הבחור הזה ישב מאחוריי, ואני שמעתי את השיחה שלו בטלפון, וזו התוכנית שלהם, הם מתכננים לקחת אתכם, ופשוט לגנוב לכם את הכל, ולזרוק אתכם איפשהו. כן. שוב, לך תדע, אולי גם פגיעה בנפש, אני לא יודע. ואיך שהיא אמרה את זה, וואו, כמובן שלא עלינו, הוא כזה עדיין ניסה לשכנע אותנו, וספרדית שלי הייתה סבירה, אבל לא ברמה שעכשיו להבין שיחת טלפון של בן אדם שהוא עושה לאח שלו. אז ובאמת האישה הזאת, ואחרי זה קראתי גם, שזה קרה למטיילים דברים כאלה, והחלטנו להישאר, ולקח לנו במקום נסיעה של 16-20 שעות, משהו כמו 40. כן. זה הסיוט. זה לא מעניין לעומת, זה לא רלוונטי לעומת מה שיכול לקרות לכם, עוד 20 שעות לעומת להציל את עצמכם. לגמרי. מלקום, זה קורה להרבה אנשים שמסממים אותם, בכל המדינות, זה קורה בקולומביה, זה נגיע לזה. קורה בפרו, שאתה באמת... פה אנשים רגילים שפה גברים מסממים נשים. הם לא מבינים שדרום אמריקה זה... לא יודע אם זה קורה ככה... זה בקולומביה בעיקר, כן. גם בקולומביה בוודאי, גם בפרו הכרתי אנשים. גם בפרו שמעתי את זה קורה, ראיתי בן אדם שזה קרה לו, שפשוט אישה שמה לך בכוס איזשהו משהו, ואתה לא מכיר את זה ששם אישה מסממת גבר, זה לא רק... פה בארץ אנחנו מכירים רק הפוך. ואתה באמת שותה, דבר הבא שאתה מגלה זה שאתה מתעורר מחוץ לעיר. אני הכרתי בחור
ישראלי זה קרה לו, הכרתי אותו באיזשהו הוסטל, והוא סיפר לי שזה קרה לו, הוא פשוט היה במועדון, והדבר הבא שהוא זוכר, זה שהוא התעורר מחוץ ללימה, ולימה היא במדבר. בלימה זה קרה? קרה לו בלימה, אחי. די. הוא התעורר על הכביש מחוץ ללימה, באמצע המדבר. ובלי שום דבר, היה לו הדבר היחידי שהוא אמר לי שהיה לו בכיס, זה כבל של טלפון. וגם לא היה לו איך לחזור. אז הוא פשוט עלה על אוטובוסים, וכל פעם שבאו לבדוק לו את הכרטיס, הוא היה צריך לרדת. ככה הוא עלה על אוטובוס וירד, כל פעם עד שבדקו לו. וגם איכשהו היה צריך לקחת, הגיע למונית, שילם לו בעזרת הכבל של הטלפון, ואז אני לא יודע איכשהו, אתה פשוט מגלה את עצמך, מתעורר מחוץ לעיר, או בחור תחת בתוך העיר, באזור מבודד, ומגלה שכאילו נשדדת של החיים שלך, יענה. כן, אז אתה מספר לי שזה קורה בלימה, אני מכיר את זה מקולומביה, זה קרה ממש לפני איזה שבוע, שבועיים לאיזה מטייל ישראלי, היה זוג ישראלים שזה קרה להם, 2 ישראלים, או שהיה עוד אחד. שמע, זה קורה הרבה. אני בשנתיים האחרונות שמעתי על כמה מקרים, הם פונים אליי בפרטי לפעמים, אני לא מפרסם את זה בקבוצה, כאילו, כן פרסמתי הזרה, אבל לא את הסיפור האישי שלהם, ואחרי שהעליתי את הפוסט הזה בקבוצה של קולומביה, העליתי פוסט באמת על כל הסיפור עם הסימומים, ואיך להיזהר מזה. פנו אליי בפרטי, סיפרו לי שזה קרה. קרה לי, וזהו, קרה לחבר. ואחרי איזה שבועיים, ישראלי פרסם את הסיפור שלו, ממש שאלה... הוא בעצמו פרסם. הוא בעצמו, ממש גבר, כאילו, עשה מצווה. מה הוא רשם? אמר שם תמונות של הבחורות, אומר, אלה בחורות שסיממו אותי. נראה לי ראיתי את הפוסט הזה. ראיתי הרבה פוסטים, אני לא יודע אם את זה ספציפי. אלא גם סרטון מהמסעדה, איך הם יושבים, ואיך היא לוקחת מהחזה שלה שמה לו. זה משהו שאפשר לשים גם באוכל, שתדע. גם באוכל. גם באוכל, זו אבקה. גם וואי, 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 וואי. אז כן. איפה הוא התעורר? אני לא זוכר איפה, אבל האנשים בדרך כלל המקומיים מדווחים שהם רואים בן אדם שהוא כאילו חסר אוריינטציה, הוא לא יודע איפה הוא. אתה כולך הולך כמו זומבי, כאילו אתה לא יודע מה קורה מימין ומשמאל. כן, ולפעמים אני רואה סרטונים שהמקומיים מעלים, של בן אדם שהוא כזה, איפה אני? ממש ככה. אחרי שאתה מתעורר. כן, הוא לפעמים שמים אותו באיזה פתח של בית חולים, או משהו כזה, פשוט אתה רואה אותו ככה מחפש, וזה מפחיד. וואו. אבל אפשר להימנע מזה. באמת שאפשר להימנע מזה, אתה צריך לעשות הרבה טעויות בשביל להגיע לזה, למצב כזה, בשיקול הדעת. כן, מה נגיד, איך עכשיו למאזינים, מה היית אומר להם, איך לנסות להימנע מזה? אז קודם כל, איך זה קורה? אז זה בדרך כלל קורה, זה קורה הרבה במדג'ין, בקולומביה, שזה עיר מאוד תיירותית. עיר מאוד תיירותית, בחורות מאוד מאוד יפות, והן יודעות את זה. כל מה שגברים רוצים. בדיוק. ולבושה סקסי וכל זה, והיא מדברת גם בפייסה, אתה יודע, יש לה את המבטא. פייסה זה מבטא, מי שלא מגיע, זה המבטא שהוא מבטא קולומביאני, אבל ספציפית מבטא שהוא של קולומביה, וזה נחשב בעיני רבים, או באוזני רבים, מה שנקרא, זה נחשב למבטא הכי סקסי. אתה רוצה להדגים? אני פה, לא יבוא לי טבעי, זה לא יבוא לי מלאכותי, אולי מזויף יצא לי, סליחה, אותנטי. אולי אותנטי, אם אני אדבר אולי זה יצא לי, אבל זה מבטא, כן, זה מבטא שנקרא, מלאכותי זה בטוח לא יצא לי. זה מבטא שהוא פשוט נחשב למבטא הכי סקסי, וכאילו וואו, אסנטו, פייסה, מבטא של הקולומביאנית ספציפית של מדג'ין, כמו של מלומה נגיד, למלומה יש מבטא פייסה. אז אולי למה בנות כל כך דלוקות עליו. כן, אז בקיצור, אחת הסיבות. שילוב קטלני. שילוב קטלני זה המילה, שילוב קטלני. בדיוק, יפות, נשמעות טוב, וגם יש להם איזה סם אונס כזה ששמות, שילוב קטלני. זה מבטא שהם מדברים, הם שרים, זה כאילו מבטא, הם שרים את המילים. כאילו שרים את המילים, ככה מדברים ממש מורחים כל מילה, כאילו. כן, ככה זה המבטא. כשהבחורה מדברת זה נעים לאוזן, זה כמו איזה בובה כזאת שקונים והיא מדברת, משהו כזה. כן, כן, אוקיי. אז בקיצור, איך להימנע? שילוב לא טוב. כן, אז עשיתי פוסט על זה בקבוצת פייסבוק של קולומביה של גרינגו. אם אני שוכח איזה נקודה מסוימת, אפשר לחפש את זה שם, גם זה באתר איפשהו. מה לרשום בחיפוש? זה, מה לרשום, מדג'ין. נשים לכם קישור למטה, אני אופר אשלח לי ואני אשים בספוטיפיי וביוטיוב וכל מה שצריך את הקישור שתקראו. או פשוט להסתכל פוסטים שאני העליתי בתור משתמש גרינגו ואז זה מופיע. גם. אז איך נזהרים מזה? אוקיי, אז איך זה קורה בעצם? איך זה קורה? אתה רווק,
ואתה מחפש מישהי, אז אתה פותח אפליקציית טינדר, במבל. אתה לא מכיר אותה שם, אתה מכיר אותה באפליקציה. כן, בדרך כלל זה הכל קורה מהאפליקציות. זה לא קורה, הבנתי, אוקיי. פתחת עכשיו טינדר, במבל, קיופיד, שליש גן עדן, לא יודע, סתם, אני צוחק. של דתיים? זה של דתיים, אני צוחק. אוקיי. אבל אחת מהאפליקציות האלה, והיא שמה איזושהי תמונה, בדרך כלל בחורות צעירות, בנות 21, 20 גם, תמונה קצת פרובוקטיבית יכול להיות. זה פרובוקטיבי, אבל זה גם לא כזה שונה מהנוף. כן, כן. זה גם לא כל כך שונה, זה לא מחשיד יותר מדי. כן, בוא נגיד, היא יודעת מה לשים למשוך אותך. כן. בוא נגיד, בחורה שמחפשת קשר רציני כנראה לא הייתה שמה תמונות כאלה. אז זה כבר מושך אותך בתור גבר. ואז אתה שולח לה הודעה, והיא אומרת לך, כן, הנה, קח את הוואטסאפ שלי, נורא מהר, כאילו בקטע לא טבעי כזה. וואלה. כן, אתה אומר, אוקיי, אם זה מהר מדי, אם זה נורא אדומה. בדיוק. קודם כל, זה קצת נורא אדומה, וגם בטינדר, למשל, היא לא שמה לא אינסטגרם, ולא פייסבוק, ולא כלום. הבנתי. אתה לא באמת יכול להכיר את הבן אדם. אתה לא יכול להכיר. אז היא שולחת לך וואטסאפ, ומהר מאוד היא רוצה כבר להיפגש. מהר מאוד, הבנתי. עכשיו, ולא סתם להיפגש, היא גם רוצה להביא חברה. למה זה תמיד עם חברה? לא יודע, כי זה בא להם טוב בעוקץ, אחת שמה, אחת סוחבת, אני לא יודע, הם תמיד, אם כבר לעקוץ, אז ביחד. אוקיי. אז זה אחד התסמינים, תמיד, גם הבחור הישראלי לפני שבוע, הוא יצא לדייט עם שתי קולומביאניות, וזה נראה לו לגיטימי. כן, כן, כן. אז באמת, יש הרבה נקודות שם של שיקול דעת מוטעה, ואם מפעילים שיקול דעת נכון, אז אפשר להימנע מזה. ואז היא אומרת לך, בוא ניפגש בטח בפארק ירס, לא? חכה, זה במקרה הטוב. אוקיי. במקרה היותר שקוף, היא אומרת לך, שומע, אני וחברה שלי רוצות לבוא אליך לדירה. נורת אזהרה אדומה כזאת היא צריכה להיות לך. אז נופלים בזה, כבר בשלב הזה, ישראלים נופלים. בואי אליי לדירה עם החברה שלך. בנגה. כן, אז זה כבר נפלת. בנגה זה אומר בואי. אז זה דבר אחד. קודם כל, אז ככה זה קורה. עוד איך העוקץ הזה יכול לקרות? אותו תהליך, רק לא להיפגש אצלי, הולכים להיפגש באיזה בר. אבל היא קבעה איפה. היא קובעת איפה. למה היא קובעת איפה? כי יש לה איזשהו סידור עם הברמן. כי יש מקום, בר ספציפי, שהיא יודעת ללכת אליו, שהברמן עובד איתה, והוא כבר יודע להכין את המשקאות. קטע הזוי, אני עכשיו בהלם. אני בהלם, אבל זה לא כזה מפתיע אותי, כי זה כמו למשל מה שאני הכרתי מקובה, שלוקח אותך בן אדם מהרחוב לאיזשהו בר בשביל לזיין אותך ב-500 שקל, וזה תרמית של הבן אדם שלוקח אותך מהרחוב, ביחד עם בעל המסעדה, זה לא כזה שונה כשאתה אומר לי שיש איזושהי מישהי שעוקץ אותך ושודד אותך את כל מה שיש עליך, בשיתוף עם הברמן. הגיוני, כאילו מפתיע, אבל לא כל כך מפתיע גם. לא כזה, לא תלוש מהמציאות כאילו. אז יפה, אז קודם כל, אז היא לוקחת אותך לבר שהיא מכירה, אתה יושב איתה, מדברים, מביאים לך את המשקה, אתה לא חושד בכלום, דייט רגיל. קטע, אחי. ואז זה גם שיטה אחת, עוד שיטה של העוקץ. עוד משהו שקרה לאחרונה לאמריקאי, הוא יצא עם מישהי לדייט בקרטחנה. אוקיי. נגמר הדייט, הוא במקום לעצור מונית ברחוב, היא אומרת, עזוב, אל תתקשר למונית, אני אתקשר בשבילך. לא, אני אתקשרת. משחקת אותה כאילו זה כן מונית. כן, היא אומרת, אני מתקשרת למונית. אני אזמין עליי, אל תדאג. משהו כזה, אל תדאג, אני מזמינה. ואתה בתור תייר, אתה סומך עליה, כי היא מקומית. אחי, ישבת איתה לדייט עכשיו שעה. כן, אתה, וואו, בכיף, תזמיני. כן, תזמיני. אתה אפילו לא חושד, זה הקטע, אחי, אתה לא חושד. אז הוא עלה איתה למונית. אבל עכשיו המאזינים פה ידעו. הוא עלה איתה למונית, ופשוט מסתבר שהמונית הזאת... נהג מונית כמובן. זה מישהי שמכירה, שעובדת איתו, והוא הביא עוד שני חברים, והם פשוט הרביצו לו, שמו אותו בתא מטען, שדדו אותו, כרטיס אשראי, כל הדברים. איפה זה קרה? קרטחנה. אמרת. זה קורה, כן. כן. אז זה דברים שקורים. כן. ופשוט יש כמה באמת צעדים פשוטים יחסית בשיקול הדעת שימנעו ממך את זה. איך דבר כזה למשל אפשר למנוע? את העוקץ האחרון שסיפרת עליו עכשיו. אז תזמין בעצמך את המונית. תזמין מונית בעצמך. אל תגיד לה, תזמיני לי. בכלל, באופן כללי, קודם כל, אם אתה יודע ספרדית,
אז אתה יודע, היא עושה עוקץ, היא בטח מדברת בטלפון. יהיה לה יותר קשה לעבוד עליך. קצת יותר קשה לעבוד עליך. התרמית יהיה יותר קשה לפתח אותה, כי אתה מאזין. כן, בדיוק. היא בטח בזמן העוקץ, היא בקשר עם מישהו, או עם הברמן, או עם הזה, אתה לא יודע, אבל ברגע שיש לך ספרדית, פחות מנסים לעבוד עליך. כן. אתה לא נראה גם עבוד. אתה לא תהיה, אתה מההתחלה לא תסמן את עצמך כמטרה. הרבה פחות. כן, אם אתה למשל יודע ספרדית, אז אתה לא תלך על בחורה בטינדר שמדברת איתך אנגלית, אולי אתה תתחבר למישהי מקומית. עכשיו בטח סיכוי שתכיר מישהי, כן. כן. אז קודם כל, אני כתבתי בפוסט גם, אמרתי, צעדים למנוע את הסיפור הזה, קודם כל, אם אפשר, למנוע את לא להוריד את הטינדר, לא להשתמש בזה שם, כי זה ממש, הם התלבשו על זה. לא טינדר, לא את הבמבל, אז תשאל אותי, אבל אופיר, אז איך כן להכיר? אז אופיר, איך כן להכיר? בדיוק. אז קודם כל אתה יכול לצאת באמת למועדונים רגילים של מקומיים, לא של התיירים, לא פארק ג'רס. לגמרי. אני למשל מדיג'ין טיול אחרון שלי. קריירה סטנטה? לא זוכר סטנטה, סנטרו. שכרתי דירה בסנטרו. אוקיי, באיזה שכונה? ליד התיאטרון, יש להם איזה תיאטרון שם. משהו מקומיים כאילו. כן. מי שלא מכיר פארק ירס, פארק ירה זה בעצם פארק שהוא נמצא במדיג'ין, במרכז של המרכז של המרכז, הכי תיירותי ever. כן. כל הדיסקוטקים שם, דיסקוטקה זה בעצם מועדון, בספרד אומרים דיסקוטקה, כל המועדונים שם זה של תיירים. כן. נדיר, גם, העניין הוא, אני לא יודע אם אפשר לנבל פה את הפה בפוסטקאסט, אבל לנבל, העניין הוא שגם במועדונים האלה יש הרבה זונות. נערות ליווי, כן. נערות ליווי, זונות, קראו לזה איך שאתם רוצים, אתה עולה לשם, אתה מתחיל עם בחורה, ואחרי כמה דקות שאתה מסתבר איתה, היא פתאום אומרת לך, איזה כיף, יאללה, בוא תביא לי 200 שקל, או בוא תביא לי... אתה פתאום מגלה על זה שם. בפעם הראשונה אתה בהלם, אבל אחרי כמה ימים בפארק ירס, אתה מבין, אוקיי, כולם פה נערות ליווי. כן, כן. זה הכי תיירותי. לעומת זאת, קריירה סטנטה, למשל, אתה מכיר את המקום? יודע מה זה? לא, אבל אני יכול לדמיין. זה איזושהי שדרה שהיא במקום אחר של מדיג'ין, גם די מרכזי, אבל לא תיירותי. אגב, זו חולצה של מדיג'ין. זה קומונה 13. של קומונה 13, זה אופי, גדול, לא קלט את זה. זה גם הכובע. מדייג'ין. באתי בכוונה עם זה. אז קריירה סטנטה זה שדרה מאוד מאוד מתוירת, אבל על ידי מקומיים, כאילו מאוד מרכזית, לא על ידי תיירים, אפשר למצוא שם תיירים, אבל הרבה פחות, הרבה מקומיים שיוצאים לבלות, אז הולכים יכול להיות שגם היית שם, פשוט לא הכרת את השם. יכול להיות. זה שם למשל זה מועדון של... הרבה יותר מועדונים של הרבה מקומות. פשוט שדרה שהיא מלאה בברים, מועדונים, סלסה, בצ'אטה, רגטון, כמובן של מקומיים. אז אני במדיג'ין בביקור האחרון שלי שם, לקחתי עם חבר דירה, שכרנו בסנטרו. סנטרו זה אזור שאם אתה לא יודע ספרדית, אין לך מה לחפש בו. פחות, מה שנקרא. כלום, כאילו כולם זה ממש מקומיים, זה הבפנים של העיר. היתרון זה שזו הייתה דירה מגניבה עם ג'קוזי, זה היה יחסית זול, כי באמת לא הרבה תיירים. שלך גם יודע ספרדית? לא, הוא לא יודע ספרדית. היה תלוי בך. הוא בא איתך, אחרת אולי הולך לבד. כן, אבל הוא כאילו אחד כזה שהוא לא תלותי, הוא מסתדר. אבל כן, כל מה שקשור לספרדית זה אני ניהלתי, ומה שטוב, שאתה בא, אז כאילו, אתה לא צריך... עכשיו מסעדה עם תפריט באנגלית או משהו. הייתי יורד למטה, ארוחת צהריים ב8 שקל. זה גם מחירים הרבה יותר זולים. כי נגיד במדיג'ין, באזור של פארק ירס, או בכל האזור של אל פובלדו, שאתה בטח מכיר את השכונה אל פובלדו, אל פובלדו זה השכונה המתוירת. שמה, מסעדות זה פי 2, 3, 4, 5 במחיר. לעומת זאת, אתה תלך רגע למקום יותר מקומי, 5 שקל, 8 שקל. אפילו במקומות שהם לא ערים, כפרים, 5 שקל אוכל, כאילו ארוחה. לגמרי. וארוחה זה כאילו ארוחה שלמה, קומפלט, יעני. מנו דל דיה, מה שנקרא. נכון, מנו דל דיה זה נכון. בעצם, אתה מתחיל משתייה, איזושהי מנת פתיחה, עיקרית, וגם איזשהו קינוחון כזה. סוגר לך את הפינה לכל היום. משהו כמו 8 שקל, ויש לך סופר שם ליד, אתה קונה מקומיים, הכל, אבל כן, אתה צריך לדעת ספרדית, כי לא תבוא לאיזה סניורה בת 60, כאילו אנגלית. היא לא תבין מה אתה רוצה מהחיים. כן, וחבל על לא רגילה לזה. חבל על הטאקל הזה. כאילו, אם זה בקטע של לנסות לחסוך את הכסף, אז תדע ספרדית וזהו. אז בקיצור, באמת, אז חבר'ה שרוצים להכיר במדיג'ין למשל, או במקומות, אז לא, במיוחד במדיג'ין, כי יש את העוקץ הזה שם. להכיר בחורות אנחנו מדברים. כן, כן. אז אמרתי... או לגברים, להכיר קולומביאנים.
סליחה, לנשים, גם גברים מי שרוצה להכיר קולומביאנים, אבל לנשים להכיר קולומביאנים. הייתה לי איזה שתיקה, לא הבנתי. אז באמת, אני ממליץ לא להשתמש באפליקציות של הטינדר וכל אלה. אם לא יודעים ספרדית, אז בסדר, צאו לאיזה מקום, לא לפארק ג'רס, כי זה הכי תיירותי שיש. זה מוגזם, זה לא, אני לא נהניתי שם אפילו, אחי, זה לא... אתה כאילו, אתה שם בא לשם בתור גבר רבה, וכולם נורות ליווי, אחי, זה לא כיף. כן, אתה ארנק מהלך. אתה ארנק מהלך, אתה מטרה, זה סתם. לגמרי, לגמרי. לא, הייתי פעם אחת ועפתי משם מאוד מהר, אז אם אתה רוצה להכיר, אז אולי דרך חבר, אולי דרך ההוסטל שאתה נמצא בו, אולי הוא מארגן איזה מסיבה. יש הוסטלים שעושים סיבוב ברים, שזה נחמד, הם ייקחו אותך למקומות כאילו סבירים כאלה, כאילו לא פארק ג'רס כאלה, מקומות נחמדים. ויש לך איזשהו הגנה מהם, אז אולי תכיר תוך כדי, ויש את הקאוט סרפינג גם, שזו אחלה הזדמנות להשתמש בזה. להיות בבתים של אנשים, של מקומיים. כן, לא רק בבתים, זה גם כאילו, שומע, יש שם איבנטים בקאוט סרפינג. וואלה, כן. איבנטים. של המקומיים. אתה אומר שהמקומיים מארגנים ביחד ומביאים איתם את התיירים שאצלם. בדיוק, בדיוק. הבנתי, מדהים. אופיר, אז אני אשמח שתספר לי רגע בקצרה, אז היית פעם ראשונה באמריקה הלטינית ב-2008, פעם שנייה 2011, פעם שלישית מתי הייתה? הייתי, 2015. 2015, פעם שלישית, למשך כמה זמן? מעט מאוד. חודש, שבוע. לא, 2015 טסתי לארצות הברית, ופשוט עשינו איזו עצירה קטנה במקסיקו כמה ימים. אוקיי. אתה יודע, יש לך קנקון. לא, קוזומל הייתי. אותו אזור, כן. כן, בקריבי. קוזומל הרבה, הקרוזים מגיעים לשם, מי שלא מכיר. בדיוק, לקחנו קרוז ממיימי, עצרנו בקוזומל. מיימי גם הרבה לטינים. לגמרי. פונים אליי מלא שמש שם. אגב, מה שהיה מגניב בארצות הברית בטיול הזה, זה שהכרתי כמה אנשים בטיול הגדול שלי בקולומביה, ונפגשנו במיימי. איזה קטע. אז שמרנו על קשר בפייסבוק וזה, ולא תכננתי, פשוט בפייסבוק כתבתי שאני במיימי, ויצרו איתי קשר, והיה מגניב, ממש כמו מקומיים יצאנו. אתה יודע, אתה עם לטינים, אתה זה, מדברים ספרדית, היה ממש מגניב. ואז כן, אז אחרי זה נסעתי לקוזומל, וב-2018... פעם רביעית אנחנו מדברים. כן, שוב טסתי לקולומביה. אוקיי, למשך? למשך חודש. אוקיי. הייתי אחרי עבודה, ממש שוחקת, לא היה לי טוב שם. מה עשית אז? הייתי מתכנת. מתכנת, אוקיי. כן. אבל בחברה לא כזאת סימפטית, היה ממש יחסים לא טובים שם, ועזבתי שם בקטע כזה שהייתי צריך שקט מהם, שיגעו אותי כל השנה. מה שנקרא לקחת חופש, אבל במלוא מובן המילה. לגמרי, זה היה אחרי תקופה מאוד, כאילו יחסית ארוכה שעבדתי, וגם אני הייתי מאורס. די. כן, בדיוק נפרדנו. עוד לא התחתנתם. לא התחתנו, ביטלנו את האירוסים, אז הרגשתי שאני חייב לנקות את הראש. לגמרי. וקולומביה, חודש בקולומביה, זו התרופה הכי טובה לשכוח מכל דבר שקורה לך בישראל. כן. מכל דבר. יש שיר כזה, לא זוכר איך הולך, סיטונוביו טטרמינה, כאילו אם חבר שלך גומר איתך, או אם הבת זוג שלך גומרת איתך, מסקלה גוארו קון טקילה. אתה יודע מה זה אומר מסקלה גוארו קון טקילה? תערבב גוארו, משקה קולומביאני עם טקילה. זה התרופה הכי טובה. אז בקולומביה אבל. בקולומביה, כן, כן. שיר קולומביאני. כן, אז הרגשתי כאילו שאני חייב איזה חודש קולומביה. איפה מדג'ין? בוגוטה. כל קולומביה הייתי. כאילו טיול ממש מגניב כזה, נחמד. טיילתי שם, הכרתי איזה בחור, הכרתי גם איזה בחורה, שאחרי זה הגיעה לישראל. עכשיו, מה שקרה לי שם, זה שבתור מטייל, הגעתי האמתי למדג'ין, והיה לי קצת משעמם. אוקיי. אמרתי, מה יש לעשות במדג'ין? טוב, בוא נפתח את גרינגו. לפני 10 שנים היה טוב, בטח היום... זה עוד לא היה בבעלותך גרינגו. לא היה בבעלותי. אוקיי, אנחנו מדברים ב-18, זה עדיין לא של אופיר. כן, אז הייתי במדג'ין, ואמרתי, וואלה, בוא נראה מה קורה בגרינגו. עכשיו, לא נכנסתי לאתר איזה 10 שנים. כן. אמרתי, טוב, היום הוא היה כזה, אז קרקשה כזה, קצת לא משהו. לא היה כלום ב-2000. אתה אומר, 10 שנים, הוא בטח השתכלל, בטח זה מותאם לפלאפון, אתה יודע, ברמה של איזה
פייסבוק כזה. לא, אותו אתר בדיוק לא נגעו בו 10 שנים. איזה קטע, אוקיי. הייתי בהלם. אמרתי, טוב, איפה אני מוצא איזשהו מידע או משהו מעודכן על קולומביה? נכנס דרום אמריקה בפייסבוק, יש רק קבוצה אחת של מוצ'ילר. וכל היום שואלים את אותה שאלה. מה לעשות? הוסטל מומלץ בלימה, הוסטל מומלץ בלימה. אמרתי, השתגעתי מזה, כאילו, אני באתי, שאלתי על קולומביה, לא עונים לי, לא כלום. וכל היום אני רואה לימה. אמרתי, טוב, יש פה איזה משהו. לא הגיוני שישראלים טיילים בדרום אמריקה מעל 20 שנה, וזאת החוויה. אז יצרתי קשר עם הבחור של גרינגו, כאילו ביצירת קשר כזה. מה השם שלו היה אז? מי זה היה? ניר. ניר, אוקיי. אספר לך קצת עליו. אז יצרתי איתו קשר, אמרתי לו, תקשיב, כשאני חוזר, אני כרגע בקולומביה, כשאני חוזר לארץ, אנחנו צריכים לדבר, אני חושב שאני רוצה לקנות את האתר. וואלה, מאיפה בא לך הרעיון העסקי הזה, אחי? היוזמה הזאת. זה היה פחות עסקי, לא חשבתי על קטע עסקי אז, כי לא ידעתי כמה מכניס האתר. אתה אומר לו לקנות, זה כסף. כן, כי הוא לא ייתן לי אותו בחינם. כן. אבל כן ידעתי שבתור אחד שדרום אמריקה תמיד הייתה אצלי בדם אחרי הטיול הראשון, שברמה שאין יום מגיל 25 שאני לא אומר דרום אמריקה, מפספס, אין יום שאני מפספס לומר דרום אמריקה, ידעתי שפה יש פה איזו הזדמנות למצוא את אמרתי, זה כנראה הייעוד שלי, יש פה משהו. אני רגע חייב להוסיף משהו למה שאתה אמרת שאין יום שאתה לא אומר דרום אמריקה. כשאני חזרתי מהטיול לפני 4 שנים, וזה גם כל החברים שלי ככה, אין יום שאתה לא חושב על דרום אמריקה. אנשים אולי שעוד לא טסו, לא מודעים לזה, אבל ברגע שאתה טס ואתה באמת נהנה בטיול שלך, אתה חוזר לארץ ואין יום שאתה לא חושב על זה, אין יום שאתה לא בא לך, זה כאילו הזו, אנשים שעכשיו מאזינים ולא היו שם, הם חושבים שאנחנו מגזימים, הם לא מבינים כמה זה נכון. שאין יום שאתה לא חושב על דרום אמריקה, זה לא קיים. שוב, אם אתה מטייל כמו שצריך. אם אתה נהנה בטיול שלך, ואם באמת חווית משהו כאילו, אין לי מילים, אז כן. אז אין יום שאתה לא תפסיק לחשוב על זה גם כשאתה בארץ. אני כאילו 4 שנים פה ואין יום. וגם אופיר. נכון. אז אני כבר 15 שנה ככה. 15 שנה, ומהרגע הראשון אין יום שהוא לא מפסיק לחשוב על זה. נכון. ואז הוא החליט להפוך את האהבה שלו לעוד יותר אהבה, למקצוע. כן. ואתה יודע מה מצחיק? מה מצחיק? שכשהתחלתי את התואר, היינו צריכים לקחת איזשהו אתר, ולבנות אתר משלנו, לשכפל אותו, לעשות כזה use case לאתר. מה זה use case? נגיד לראות אתר ולדבר על העיצוב שלו, על התוכן שלו, משהו כזה. אוקיי. ואני בחרתי בגרינגו. מדהים. וואו. זה הכל מתחבר. כן. נדבר איתך 2010 ל-2018, דרום אמריקה. אחי, זה אחד הסיפורים, אני גם פעם ראשונה שומע את זה, אני לא הכרתי את כל מה שאופיר מספר לי פה. ובדיוק בחברה שעבדתי בה, התעסקתי עם אתרים, למרות שזה לא בדיוק היה התמחות שלי, פשוט הכל התחבר, וידעתי שאני רוצה לעשות משהו עם זה. מדהים, אז דיברת עם ניר. אז שלחתי לו הודעה. איך מצאת את הפרטים שלו סתם שם? שלחתי לו ביצירת קשר, הכי פשוט. גדול, כן. האתר לא פעיל, אבל המיילים ששולחים לו שם פעם בשנה, מישהו שולח לו שם יצירת קשר, מגיע אליו. מישהו מגרינגו שלח לו. את האמת שתתפלא, אחרי זה גיליתי שזה הרבה יותר מפעם בשנה, כאילו, אתה יודע, כשקניתי את האתר, היית מקבל פניות של אנשים. קיבלתי את המיילים שלו. כן. והיו לו משהו כמו 16,000 מיילים שלא נקראו. אז איך את שלך הוא קרא? לא יודע. אולי בכותרת. יכול להיות בכותרת, משהו, את שלי הוא קרא. 16,000 מיילים, חברים. כן. גרינגו זה מותג של שנים על גבי שנים. כן, היו שם מיילים משנים של מ-2010, 11, 12. אחי, אנחנו נבוא אותך לעוד פרק, יש לך את המיילים האלה, דרך אגב? יש חלק מחקתי, יכול להיות. אבל זה מיילים כאלה של עדכון, תכנים, אומרים לך מ-2015 כזה. אין מ-2006, נגיד מ-2008? לראות מה מטל הם היו רושמים לפני 15 שנה? יש משהו מעניין מ-2011-12, אוקיי. שקשור לאתר המתחרה. אבל אני לא אחשוף את זה פה, כי... אוללה. זה הלך, היה שם איזה קטע משפטי, אז אני לא אחשוף את זה. אבל היו פניות כאלה של תעדכן את המקום פה, או היי ניר, ההוסטל שלי עבר מקום, כל מיני כאלה. מאנשים שיש להם עסקים בדרום אמריקה. גם מאנשים שיש להם עסקים, גם עדכונים ממטיילים. והוא לא עדכן.
שמע, הוא פשוט המשיך הלאה בחיים שלו. מה הוא עשה? הוא עשה דבר גדול עם גרינגו, הוא עזר להרבה מטיילים, במיוחד בתקופה שלי, של הטיול הראשון, שזה היה פשוט... רגע, אז גרינגו בעצם הגיע לפני מוצ'ילר. הרבה לפני. הרבה לפני. גרינגו, ניר עשה את האתר כבר ב-2006, ולמעשה הבעלים של מוצ'ילר, הוא היה כותב בגרינגו. די. הוא היה אחראי על הפורום, הוא היה עונה הרבה בפורום, באמת בחור טוב. לפני שהיה קבוצות פייסבוק היה פורום. כן, היה פורום בגרינגו, עדיין יש פורום, הוא פשוט פחות פעיל, והבעלים של מוצ'ילר, הוא היה בעלים של הוסטל גם בלימה, והוא מאוד אהב לענות למטיילים. ופשוט... איך אנשים הופכים את האהבה שלהם למקצוע? כן, להתפרנס ממשהו שאתה אוהב זה מאוד יפה, וחבר'ה טובים, אגב, אתה יודע, דיברתי איתו השבוע. טל? לא, עם הבעלים של מוצ'ילר. מה השם שלו? יש שניים, זה שני אחים, זה אלון ואיתן. אלון ואיתן. אז עם אלון יצא לי קצת להתקשקש השבוע. שמע, חבר'ה טובים, נכון שאנחנו לכאורה מתחרים וזה, אבל אני מאמין שבכל תחום לא טוב שיהיה רק אחד. זה פשוט מוביל חוסר תחרות, לא מביא ליעילות, זה לא מביא תוצאות. ובסוף החבר'ה שמטיילים שלי. אין לך דרייב, למה שאני אשתפר? אף אחד לא מתחרה בי. ואני רואה שמאז שגרינגו נכנס לעניינים, שהחזרתי אותו from the dead. לתחייה. כן, כי הוא הפסיק לעדכן אותו מאיזה 2015. אז רגע, יצרת קשר עם ניר באיזה שנה, אחי, תסגיר לי? 2018. אוקיי, מה רשמת לו? רשמתי לו ניר, אני אוהב את גרינגו, כואב לי לראות אותו ככה, כשאני חוזר לארץ, אני הולך לקנות אותו. באמת כאב אמיתי. כאב אמיתי. כי אתה נזכר ב10 שנים לפני זה, בדיוק 10 שנים, איך אתה נעזרת בו? נעזרתי בו, מצאתי שם את השותפה שלי של הנחיתה רכה. כל אנשים זה מדהים. כל הוסטל שישנתי בו היה אך ורק מגרינגו. וואו. הוא אחראי לחוויות מטורפות שהיו לי. הוא הביא אותי להוסטלים מטורפים. הבנתי. אנחנו מדברים על תקופה שאין אינטרסים באינטרנט. כן. הוסטל מופיע כי הוא טוב. כי נהנו בו. כי מטיילים המליצו. לא כי הוא נותן הנחה ולא כי הוא משלם. וואו. אז מה ניר עשה עוד בחיים חוץ מהגרינגו? למה הוא זנח את זה? אז ניר באמת נפגשתי איתו בארץ, והוא פשוט... ניר, אם אתה מאזין... אגב, הוא עדיין אולי גם נביא את ניר, אחי, אני פתאום, בעונה הזאת אני עדיין לא יודעת מי זה הולך להביא, אולי גם נביא את ניר, אחי. לא, ניר כבר לא שם, ניר כבר לא שם. אנחנו נחזיר אותו לזה. ניר כבר התחתן, ויש לו ילדים, והוא המשיך הלאה בחיים, ונפגשתי איתו, ופשוט הייתה לי, עדיין יש לי הערכה מאוד גדולה לניר ולמה שהוא עשה, ופשוט הוא המשיך הלאה, אתה יודע. מה הוא עשה בחיים? גם קשור לאתרים? לא, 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 לא. הוא היום בכלל... שוטר. לא, אבא שלו הוא קבלן, והוא הצטרף לעסק הקבלנות, אתה יודע, בניין, קבלנות, זה הרבה כסף, כנראה הרבה יותר מדרום אמריקה, והוא פשוט העביר לי את הלפיד. מדהים. אז רכשת ממנו את האתר. רכשתי ממנו את האתר. יש לנו פה סכומים? אתה יכול להגיד לנו סכומים? עדיף שלא. עדיף שלא. אבל מי שירצה לקנות ממני, שידבר איתי. ואתם תקבלו וואחד סכום. כן, סתם, אני לא מוכר אותו. לא בעד שלום. נכון, כי זה מבחינתי שליחות. אין פה איזה... זה אהבה שלך. אתה יודע, עד גיל 30 קניתי אותו, נגיד, לפני 5 שנים. לפני 5 שנים הייתי בן 33. עד גיל 33 לא ידעתי מה אני רוצה לעשות בחיים. עבדתי בהייטק, הרווחתי סבבה, אבל לא ידעתי מה אני רוצה. כאילו, עבדתי באיזו עבודה כזאת אפורה, בשביל מישהו אחר, ויש איזשהו תסכול שאתה לא עושה משהו שאתה אוהב. לגמרי. ואני הרגשתי שבחיים האלה אני חייב למצוא את הייעוד שלי. ואתה כל הזמן הזה אוהב את דרום אמריקה, ואנשים כאילו חושבים, אתה בטח גם חשבת, איך אני עושה משהו בחיים שאני גם אוהב אותו, איך אני הופך את האהבה הזאת לדרום אמריקה של... אני יודע אצלי, לא יודע אם זה גם אצלך, לא הייתה לי איזה אהבה, אין לי אהבה יותר גדולה בחיים, חוץ מספרדית ודרום אמריקה. לא קיים אצלי משהו שאני אוהב יותר מזה. אני מזדהה עם זה לגמרי. אז חשבת כל הזמן, אוקיי, למה אני עושה משהו שהוא לא התשוקה שלי? נכון. אז מצד אחד אני כן אוהב לקודד ולכתוב תוכן, וגם תמיד הרגשתי שאני מאוד מאוד אוהב להעביר מהידע שלי לאחרים, והנה אתה רואה אפילו פה בפודקאסט כמה אני כזה מסביר, ורוצה שימנעו מטעויות, וגם במקום עבודה אני ככה, ובאופן כללי בחיים אני נורא אוהב לשתף מהידע ולעזור. אז הרגשתי שזה פשוט כל הדברים מתחברים. משתלבים לדבר אחד.
לגמרי, לגמרי, כאילו מצאתי את הייעוד שלי, ואני יכול להגיד לך שבתקופת הקורונה, שדווקא מוצ'ילר הוא לא היה פעיל כל כך בקורונה, כי פשוט לא היו מטיילים. ברגע שהחבר'ה, הייתה איזה כמה טיסות שהביאו את כל החבר'ה מפרו. טיסות חילוץ, כן. בתחילת הקורונה, מי בדיוק. שזוכר. על תחילת 2020. בדיוק. באותה תקופה הם נעלמו, גם הם היו להם עסקים בפרו, הם כנראה נפגעו, ואני פשוט הרגשתי שיש שם איזה חלל שאני יכול להיכנס אליו, והתחלתי לעשות כתבה כזאת של דרישות הכניסה לכל מדינה, כי התחילו לשאול את זה. גאוני. וזו הייתה כתבה הכי נצפית ever. לא מכרתי שם כלום, אגב, מה שזה שיווק, לא הרווחתי על זה כסף. אנשים נכנסו לאתר ועזרו, ועזרתי להם. וכל כך נעזרו בדבר הזה, כי ראיתי שאנשים מביאים לך דרישות כניסה מאתרים אחרים, שהמומחיות שלהם זה לא בדרום אמריקה, ודיסאינפורמציה, וחבל, אנשים באמת הגיעו לשדות תעופה, ולא העלו אותם לטיסות. ואני יכול להגיד היו אנשים שנתקעו בקונקשנים. בקונקשנים ודברים כאלה, נורא ראיתי את הקבוצה הזאת, חול זה כאן, ואנשים מדברים איתך, טסתי לפה, לא ידעתי שהדרישה היא כזאתי, ואני באופן יומיומי מתעדכן מול איזה 3-4 אתרים, על כל הדרישות, ועד שהם לא כולם מסודרים ומעודכנים, אני לא מעלה את זה לאתר. אתרים מקומיים, מהימנים. גם אתרים מקומיים בספרדית חיפשתי, ואתרים שקמו בזמן הקורונה, וכל יום אני קם ומעדכן את זה, ואני יכול להגיד לך שצפו בכתבה הזאת מאות אלפי אנשים. פעם אחת מישהי אמרה לי שעקבו אותה בטיסה, עשו לה בעיות. כלומר, רוב האנשים זה עזר המידע שלך. כן, בחדשות אמרו שאחד מתוך 10 אנשים נתקל בבעיה של כניסה. זה המון. כן, 10%. כן. אומר לך, מטיילת אחת פנתה אליי, וכל הזמן הזה, וגם לא משהו שהיה באשמתי, פשוט כאילו, היה שם איזה בדיקת PCR או אנטיגן, איזה שמות נשכחים. היא עשתה אנטיגן, ובסוף החמירו את זה ל-PCR, תבין, כאילו אם אני זוכר את זה, תבין כמה. אז בחדשות אמרו לך 1-10, אני מטיילת אחת מתוך מאות אלפי גולשים. ובאמת, וזה היה איזה ריק, ורק אחרי איזה חצי שנה בתוך הקורונה, מוצ'ילר התעורר, וזהו, וכבר גרינגו התחיל להיות איזה משהו, זה התחיל להתגלגל כזה, ניצלתי את זה שבאמת כולם היו רדומים, ודווקא כשכולם היו רדומים, אני שמתי הילוך חמישי, ווואלה, היום יש הרבה גולשים ועוזרים, וקבוצות וואטסאפ, ופייסבוק. 10 קבוצות יש לך, נכון? כמה? בפייסבוק, 10? קבוצה אחת, 10 קבוצות. כן, יש 10 קבוצות פייסבוק. ווואטסאפים? ווואטסאפים. אגב, תדע, אני לא הייתי בעד הקבוצות וואטסאפ. זה לא איזה משהו שהחלטתי לעשות כי כיף לי. גם לא חשבתי על זה כשאני קניתי את האתר שאני הולך לנהל קבוצות פייסבוק, זה לא היה בתוכניות שלי, אני נטו התעסקתי עם אתרים. אבל פשוט קמה דרישה. אז הקמנו את... העולם מתקדם לפייסבוק. כן, אז אני ראיתי שפשוט בתור מטייל היה לי קשה לקבל תשובה מקבוצה נורא כללית. היה כזה דרום אמריקה. כן, אז עשית דרום אמריקה כאילו גרינגו קולומביה, גרינגו פרו, ארגנטינה, בדיוק. ואז פתאום נמשכים לך אנשים שאין סיכוי שהיו מגיעים לקבוצות האלה. פתאום מישהו שגר בארגנטינה, ישראלי, אז הוא נכנס לקבוצה של ארגנטינה והוא מתחיל לענות לאנשים על שאלות. וככה בכל מדינה. אז המטיילים מקבלים כאילו, מאז שגרינגו נכנס לעניינים, שירות הרבה יותר טוב, תשובות יותר טובות, יותר מדויקות, ובמקביל, בערך שנה אחר כך, גם המתחרה התחיל לעשות את זה, גם מוצ'ילר, ואני מברך על זה. אני מברך, כי מגיע להם מטיילים יותר. לא מגיע להם להגיע לקבוצה של 80,000 אנשים, לשאול שאלה ולקבל מלא שאלות לא רלוונטיות. כן, להיות משהו ספציפי מדויק. כן, לקבל משהו ספציפי מדויק. אז אני שמח באמת שגם אצלם, אצל מוצ'ילר וגם אצל גרינגו, יש קבוצות לכל מדינה, מדהים. איכות הטיול של המטיילים השתפרה פלאים. כן, ועד לפני כמה חודשים עדיין היית עובד בהייטק, בו זמנית עם הגרינגו, נכון? נכון, כן. מדהים. מה קרה שהחלטת לעזוב את ההייטק ולהשתקע, להקדיש את כל כולך רק דדיקרסה סולו הגרינגו?
להקדיש את הזמן רק לגרינגו. כן, אז מה שקרה זה שבתקופת הקורונה, אז פשוט, אתה יודע, לא היה מזה כלום, לא הרווחתי מזה כלום, גם לא מהעדכונים, ואתה יודע, צריך לשלם את השכר דירה. לגמרי. אז התחלתי לחפש עבודה, ובאמת מצאתי באיזה סטארט-אפ מגניב כזה פה בראשון, וכשלחצתי לבעלים את היד, אמרתי לו, כאילו קבענו 2 בא לשנתיים, אני בדרך כלל מגיע לשנה ועוזב. איתו אמרנו 2, וכבר בשנה השנייה היה לי מאוד נוח לעזוב את העבודה, כי גרינגו התחיל, עבדתי במקביל על שניהם, כאילו גם בעבודה הרגילה וגם על גרינגו. ובשנה השנייה שלי כבר בחברה, הרגשתי גרינגו כבר התחיל קצת להכניס כסף, והיו יותר גולשים, וממש רציתי לעדכן את התכנים, ולתת לזה את היותר תשומת לב. לתת עוד פוש. כן, כי באמת אתה רואה שיש, מגיעים כבר אנשים, ואתה רוצה לעזור יותר, כן. וכמו הסיכום שלי עם המנכ"ל, אמרתי, אחרי 2 עזבתי. והיום אתה כל כולך גרינגו. כולי על גרינגו. כל כולו מדהים. ויש איזה 60-70 קבוצות וואטסאפ, במקביל המטיילים נורא רצו קבוצות וואטסאפ. כל ה-60 אתה בהם? אני מנהל 2. וואו, איזה טלפון, בטח, יש לך 2 טלפונים אני מניח. או כמה יש לך? יש לי טלפון אחד כאן. אוקיי. אתה יודע, על טלפון אחד אתה יכול לשים 2 כרטיסי סים. אוקיי. אז יש לי אחד של הפרטי שלי ואחד של העסקי. יש לך 2 וואטסאפים בעצם. כן, יש וואטסאפ ביזנס, וואטסאפ רגיל. מדהים. ואני עונה כמובן מהביזנס. אז אני לא הייתי כל כך בעד הקבוצות וואטסאפ האלה. אני דחיתי את זה כמה שאפשר, כי אני איפשהו כן רוצה שהמטיילים, אתה יודע, זה הכי קל לבוא ולשאול שאלה בקבוצת וואטסאפ. במקום לבוא בהוסטל ולשאול מישהו שם בקבלה, בספרדית, בכלל אם הוא ישאל זה יהיה טוב, איפה המכבסה הכי טובה, איפה לאכול פה, ולא ללכת כל הזמן לאותם, לקבל את אותם תשובות מישראלים. כן. אז באמת שאני, בתור המנהל של הקבוצות, אני אומר, תעשו לעצמכם טובה, אל תיכנסו לקבוצה אם אתם לא צריכים. כן, אני מבין אותך לגמרי. כי אתה כן רוצה שהם יתעלו, אומנם לתת להם עזרה, אבל שלא יהיו תלויים אחד בשני יותר מדי. לגמרי. וזה לא טוב לפתח עליהם את התלות הזאת אחד בשני. נכון. למרות שרוב האנשים כן יהיו תלויים, כאילו איך שלא נסתכל, רוב האנשים כן יהיו ככה. רוב האנשים שילכו לטייל. שמע, טיילו בכל מקום בעולם, בתאילנד, במזרח, אני לא חושב שיש להם קבוצות וואטסאפ, ובאמת שגם אני וגם אתה בטח טיילנו במקומות בלי קבוצות וואטסאפ. אחי, זה לא פוגע באמת באיכות הטיול, זה נחמד, אתה מדבר עם מקומיים, אז אתה קצת יותר מתאמץ, אולי אתה בודק קצת יותר בגוגל. בקבוצות וואטסאפ לפעמים אני מקבל שאלות שפשוט תעשה copy-paste בגוגל ויהיה לך את התשובה. וזה קצת מתסכל אותי, שאני כן נורא רוצה שגרינגו יראה למטיילים, מקומות שישראלים לא מגיעים אליהם, לצאת קצת מהשביל חומוס, והקבוצות וואטסאפ זה בדיוק ההפך. נכון. אז אני נורא נורא מנסה להכווין אותם, אני נגיד על נושא הבטיחות, אם מישהו שואל שם על נגיד מישהי שואלת, אני מחפשת קורס צלילה זול. אל תחפשי את הזול, תחפשי את הבטיחותי, כי צלילה זה חיים ומוות. אז אני שם עין על המטיילים. יש משפט, לא יודע איך אומרים, שילמת בזול, שילמת בהיקר, משהו כזה. איך הוא הולך? לא מכיר? אני מכיר, הוראות בטיחות נכתבו בדם, אני מכיר. גם, אבל מה שיקר עולה, בסוף יקר עולה, זול עולה יותר יקר. כן, מה שזול עולה יקר יותר, לגמרי. כן, יש את המשפט הזה, מה שזול עולה יקר. ואני רואה איזה שהמטיילים באמת אוהבים, אתה יודע, אולי יש עכשיו איזה קצת בעיה עם המצב הכלכלי, אז המטיילים כן רוצים דרום אמריקה, אני חושב קצת ליותר יקרה מהמזרח, אז הם כן מנסים לחסוך בכל מיני שיטות, וגם בתקופה שלי ניסינו לחסוך, אין בעיה עם זה. החיסכון הכי טוב, וזה לכל המטיילים שמקשיבים לנו, זה ללמוד ספרדית. זה אלפי שקלים יחסוך, נחשפים לחוויות, לאנשים מקומיים, לאוכל מקומי, וזו העצה הכי טובה שיש לי. זה מעבר לגמרי, זה מעבר לכל העצות הבנאליות של תלכו להוסטל יותר זול. אם תדעו ספרדית הכל כאילו פי 2 יותר זול, או לפחות תמצאו מקומות הרבה יותר זולים. יותר זול, ההנאה מובטחת, תתחברו למקומים, הם ייקחו אתכם למקומות שכנראה לא תגלו בקבוצות הוואטסאפ שלנו,
או בפייסבוק, ופשוט זה ממש לעוף על הטיול. ללמוד ספרדית ולהתחבר עם מקומים, זה הלעוף על הטיול. אז זהו חברים, אנחנו כאן סוגרים את הפרק האחרון שלנו. אופיר פה סיפר לנו על כל החוויות שלו בדרום אמריקה, נתן לנו פה ידע גם לאנשים שהולכים, נתן ידע וערך לאנשים גם שהם לפני הטיסה שלהם לדרום אמריקה, אנשים שאולי עכשיו בטיול, איך להימנע מכל מיני נוכלויות ואיך ליהנות בטיול שלהם כמו שצריך. טיפים לאנשים שלא רוצים לחזור לפעם ראשונה ושלישית, לפעם שנייה, שלישית ורביעית וחמישית, ולא יודע איזה מספר כבר, ליבשת. וכמובן, לאנשים שרוצים לעשות את מה שהם אוהבים בכם, לקחת את התשוקה שלהם, את מה שהם באמת אוהבים למקצוע ולעסוק רק בו בחיים שלהם. אז תודה רבה לך אופיר. בשמחה. אז אופיר היה אופיר, אני הייתי אני, ואנחנו כולנו נתראה בפרק הבא.